ערב טוב לכולם, ערב טוב, שבוע טוב. אם יש לכם נושא שאתם רוצות לדבר עליו, אז בבקשה, אם לא, נדבר קצת על מצווה לעבוד את השם בשמחה, שזה בעיה שהיא מאוד מאוד נפוצה היום, שהרבה אנשים שקוראים לעצמם חרדים או דתיים, לא משנה מאיזה סוג, כן, אבל הם כל הזמן בעצבות, כמעט כל הזמן. סליחה, רציתי לשאול את הרב, כן. כן. מדברים כל הזמן עכשיו על כוכב שהולך ליפול בארץ. אני אגיד לך מה, הכוכב הזה כבר שנים בדרך אלינו. ייתכן שהוא כבר יצא בדרך אלינו מהיום שהשם ברא את העולם. אם יגיע אלינו, אנחנו יכולים לדעת איפה הוא יפגע. לעולם לא נדע עד הרגע האחרון לאיזה כיוון הוא הולך. אבל בשבוע שעבר פרסמו שזה יתקע בכדור הארץ ושרק יעבור ליד. כן. וזה יפגע בכל החופים של אמריקה וגם בניו יורק. אני לא חושב שהם יכולים לדעת בדיוק איפה זה יפגע. יכול להיות שזה יעבור קרוב לכדור הארץ ויעשה סערה וצונאמי. צונאמי אמרו, שזה 32 מטר. אני תמיד אומר, הרבה פוחדים מהמוות. צריכים לפחד מהשם, לא מהמוות. זאת אומרת, אם נגזר עלינו למות, אם זה בצונאמי, אם זה ב, אני יודע מה, בפצצת אטום, או לא יודע מה, השאלה באיזה מצב נהיה באותו יום. זה מה שחשוב. כל השאר זה שטויות. אדם נפטר גיל 70, גיל 90, גיל 50, זה בסך הכל זה לא ביג דיל. העיקר הוא מה מצבו ביום המוות. צדיק, רשע, בינוני, זה מה שחשוב. מה? הכל על היהודים, ואז הם התנפלו עלינו. לא, תלך קצת רחוק מדי, נו. יותר מדי רחוק. ככה כתוב שם. כתוב, זה לא כתוב בתנך, אל תדאגי. אם זה היה כתוב בתנך, הייתי דואג. בינתיים המדענים האלה כל שני וחמישי באים עם תיאוריה חדשה, שזה יתקרב כבר נדע אם יצטרך לברוח, אל תדאגי. שזה שבת אחרי פורים. שבת אחרי פורים, זה כל כך קרוב? רגע. טוב. טוב, אני יודע שזה שיעור נשים וקשה להם להיות בשקט, אבל תשתדלו איכשהו, בכל זאת. טוב, הכלל הוא ידוע, כולם יודעים את הכלל, שלושה הם יסודות עבודת הבורא, שלושה יסודות, העירה, האהבה והשמחה. הרבה שנים מדברים על עירת שמיים, על עירת השם, עירת הרוממות, עירת העונש, פחד מן הדין, זה שמענו בלי סוף דרשות. וגם כן על אהבה, לאהבה את השם אלוקיך וכו', אהבת השם. יש הרבה אנשים שהם חושבים שהם עובדים את השם מתוך אהבה. אבל הם בסך הכל אנשים שמדומיינים. הם מדמיינים, הם חושבים שבאמת יש להם אהבת השם. אהבת השם זה נדיר מאוד למצוא. אני הרבה שנים רואה אנשים, נפגש עם אנשים. בודדים הם האנשים שחוזרים בתשובה מתוך אהבה. בודדים. רוב האנשים חוזרים בתשובה ונשארים דתיים רק מפחד. מה הפחד? לאו דווקא שילכו לגיהנום. זה סוג אחד של פחד. פחד אם יהיה להם שידוך או לא, פחד אם יקבלו סרטן או לא, פחד אם יהיה להם ילדים או לא, פחד אם תהיה להם עבודה או לא, פחד אם יהיה להם פרנסה או מקום לגור. יש הרבה פחדים בחיים. יש הרבה אנשים אומרים, זה לא חוכמה לעבוד את השם מתוך פחד. אני רק רוצה, אנחנו מדברים רק חיובי לאהבה את השם. רק אהבה ורק חיובי. אין אצלנו שלילי, אין אצלנו עונש, אין אצלנו פחד. יש כאלה שמדברים ככה. האנשים האלה הם חיים בדמיון מסיבה פשוטה מאוד. האם מישהו פה יכול להגיד שיש להם שעה בחיים בלי פחד? שעה אחת בחיים, מהיום שנולדנו עד היום, מהיום שנהיינו ברי דעת, שמבינים מה הולך, מגיל בר מצווה נגיד. יש מישהו שחי שעה בחיים שלו בלי פחד? ילד פוחד שיקחו לו את המשחקים, או שלא ייתנו לו סוכריה או גלידה. האישה פוחדת שלא תמצא בעל, הגבר פוחד שלא ימצא אישה. יש כאלה פוחדים להתגרש כי העניינים לא עובדים. יש כאלה פוחדים מההורים של הבעל או מההורים של האישה, יש כאלה פוחדים מהמצב הכלכלי, יש כאלה פוחדים מהשוטר בכביש שהם נוהגים. יש כל כך הרבה פחדים בחיים, כמעט ואי אפשר למצוא שעה אחת בחיים של האדם שהוא לא פוחד מאיזה משהו.
למשל, נשים כל רגע שומרות סרטן הזה, סרטן הזה, סרטן הזה, אחת משמונה, אחת מתשע, כל הזו נכניסים אותן ללחץ, כל כאב הכי קטן, וואי, אולי עכשיו השם משלם לי, אולי אני לא מספיק צנועה, אולי אני באמת לא חזרתי מספיק בתשובה, אולי אני לא קוראת מספיק תהילים, כולם חיים בפחדים, גם חילונים חיים בפחדים, אחד פוחד ממס הכנסה, אחד פוחד שמכבי לא ינצחו, השני פוחד שאשתו יש לה איזה חבר בפייסבוק, כל אחד יש לו איזה פחד ממשהו. זאת אומרת, אין בן אדם שחי בלי פחד. כל הפחדים כשרים, פחד מהשם, אל תזכיר. פחד, תזהר לא להגיד. פחד מהשם, פחד מהגיהנום, פחד מהעונש, פחד מיום הדין, פחד מראש השנה. תזהר לא להגיד פחד. פחד בדברים אחרים, אין שום בעיה. פחד שזה יהיה על יראת שמיים, או מתחילה הבעיה. אז השאלה היא למה? למה? הרי אותו אחד שצועק נגד הפחדים בדעת, הוא חי בפחדים, אלף פחדים אחרים בחיים שלו. ואף פעם לא שמענו שהוא צועק, למה אתה מפחיד עם IRS? למה אתה מפחיד עם משטרה? למה אתה מפחיד עם הממשלה? למה אתה מפחיד עם חיזבאללה? למה אתה מפחיד עם חמאס? למה אתה מפחיד עם ערבים טרוריסטים? זה אף פעם לא שומעים. מפחיד, למשל אחד בטלוויזיה שנותן תחזית קודרת מה הולך להיות השנה עם החמאס, ראיתם פעם מישהו קורא לו מפחיד? אף פעם לא תראו. איזה שדרן טלוויזיה עשה תוכנית שהכוכב הזה עומד להתנגש, לא אומרים מפחיד. מתי זה מפחיד? שהדרשן יש לו כיפה ולפעמים גם זקן, אז זה מפחיד. אז השאלה מה הולך פה? התשובה היא פשוטה מאוד, אלה דברים שאין בהם יצר הרע. פחד ומשטרה, זה אין בזה יצר הרע, זה דברים של עולם, של יום יום. דברים שיש בהם יצר הרע, היצר הרע תמיד דואג לצייר את הדת כמפחידה, כדבר שלילי, זה לא הדרך. מה, למה השטן כל כך מתאמץ לצייר את הדרשנים הטובים ביותר בעולם, כאילו הם מפחידים והם מכניסים את האנשים ללחץ? כי השטן יודע, יש שני סוגי דרשנים. יש דרשנים ידברו אלף שנה, אחד לא יחזור בתשובה. אלף שנה ידברו. אנשים אולי ילמדו על פרשת השבוע, ילמדו דברים מעניינים ביהדות, ילמדו כל מיני דברים שיועילו להם לחיים. אין על זה עוררים. תורה היא מועילה תמיד. אבל אף אחד כמעט לא יחזור בתשובה. למה? הדרך היחידה שמזעזעת כמעט את רוב האנשים, זה שאדם מבין שיש מחיר למעשים שלו. כל עוד הוא חושב, מה שאני עושה, הכל, איך אומרים, בדיל ויעבור, אין שום בעיה. לא יקרה כלום. ובכלל היום רואים שיש כאלה שהכניסו לעם שקר כזה, לא לדאוג, השם הוא רחמן, אין לכם מה לדאוג, כולכם צדיקים. אז מה הם אומרים? מה יש להתאמץ בכלל? אם אני צדיק איך שאני עכשיו, עם כל העבירות, מה יש להיות בלחץ? ואז האדם נכנס לרפיון, לאשליה, הוא אמר לי שאני צדיק, במיוחד אם הוא נותן לו איזה צ'ק פעמיים בשנה, אז בכלל הוא צדיק, הוא כבר מושיב אותו על הבמה ליד הרב, אז הוא לא בלחץ. ואז יום אחד הוא מת ומתחיל האיסורי מוות שלו, ואז הוא צועק, אותו אחד אמר לי, ומה נעשה? מי ייתן את הדין על זה? המסכן הזה שעכשיו חשב שמצבו טוב, או אותו דרשן שהכניס אותו לתרדמת? זו שאלה קשה מאוד, שניהם יוכלו אותה. אדם אחראי למעשיו, גם אם זה בשוגג, הוא עדיין משלם. ומילא, זה הצד האחד שדיברנו עליו כבר בעבר, לא נאריך בזה היום. יש אהבה, יש עירה. בעירה זה מתחלק לשני סוגי עירה. יש עירת הרוממות, שאדם מבין מי זה הקדוש ברוך הוא, אז ממילא הוא נכנס לחלחלה. איך יכולתי לדבר לשון הרע לפני השם? הוא לא פוחד מהעונש של לשון הרע כרגע. עצם זה שעכשיו הוא פתאום מבין מי זה השם, ואמר יו, השם אמר לא לעשות ואני עשיתי. כבר נכנס לו פחד מהשם שהוא הבין מי זה השם. להבדיל שאדם עכשיו נכנס לבית משפט ויש איזה שופט מתחיל, הוא לא כך מתרגש. פתאום הביאו לו את השופט הכי מפורסם, או את הרב, נגיד, הושיבו אותו מול החכם עובדיה, או הרב אלישיב זצל. אז פתאום הוא אומר, וואו, איזה, נתנו לי כזה דיין גדול, למקרה שלי, אוי, מי יודע מה עשיתי. איך שהוא רואה את הדיין, הוא מתחלחל. לא הביאו לו איזה רב מתחיל בן 25. שמו לו אחד בן 90. הרב אוזנר, אני יודע מה, איזה אחד צדיק יסוד עולם. אז רק הוא רואה מי הדיין שלו, הוא מיד מודה.
סליחה, סליחה, אין מה להתחיל את הדיון, אני מבקש מחילה, אני אשלם הכל, אין בעיה. למה? זה נקרא עירת הרוממות. כשהוא רואה מי יש לו עסק, אז הוא מתחלחל. אבל יש כאלה אנשים, הם קטנים, גם בשכל, גם בדרך שלהם, הכל אצלהם הולך בקטן. האנשים האלה, הם רק מושפעים ממחיר לשלם. למשל, אומרים לו, אם לא תשלם את האגרה, ננתק לך את הטלוויזיה בעוד יומיים. ככה החילוני הבין. עוד יומיים מנתקים לי את הכבלים, מהר הוא רץ, עומד 3 שעות בתור. למה חודשיים לא הלכת, החוב הצטבר? הוא עכשיו הבין, התאווה הכי גדולה שלו זה הכדורגל. ינתקו לו את הכדורגל, הוא עבוד, החיים שלו נגמרו. הוא יעמוד עד 48 שעות הוא יעמוד בתור. למה? לקחו לו את הכדורגל. לקחו לאיזה אמריקאי פה עכשיו את הטלוויזיה, אין לו כדורסל, אין לו את המשחקים, הלך לו החיים. יש אנשים, אם מנתקים להם את הטלפון, לקחו להם את השיעורי תורה. אין להם עכשיו, כל היום הוא שומע שיעורי תורה, או נגיד עם ושלט במטבח, זה הקשר של היחיד לדרשות. מהר מהר היא רצה לשלם את החשבון, למה? כל אדם יש לו משהו שמפחיד אותו. ורוב האנשים בעולם, הפחד מניע אותם. פחד זה לא דבר רע, כמו שחושבים. פחד זה הדבר הכי טוב שיש. כבר אמר את זה הרמח"ל ושלמה המלך כתב, אשרי אדם מפחד תמיד. אין בכלל בושה לפחד מהשם. אין בושה בכלל לפחד מהעונש. רק טיפש מי שלא מפחד מהעונש, וטיפש מי שלא פוחד מה השם יעשה לו ביום הדין. זה טיפש. זה אדם כזה, הוא חסר דעת. מי שיש לו שכל והוא קרא את התורה, והוא רואה כאלה עונשים חמורים למחללי שבת, לנואפים, לגנבים, כל מיני עונשים חמורים יש בתורה, הוא צריך מיד להבין אם השם לא מתעסקים. לא מתעסקים. אני לא אחלל שבת, ואני לא אדבר לשון הרע, ואני לא אעשה את זה, ואני לא אעשה את זה, למה? כתוב כאן מה יהיה הסוף שלי. אבל יש עוד צד בתורה, שזה השמחה. אחד התלונות של השם לעם ישראל, אנחנו רואים בתורה, לא כתוב שלא שמרתם מצוות, זה מאוד מעניין. אחד התלונות הכי קשות, זה תחת אשר לא אהבת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. הטענה שלי אליך, היא לא שלא שמרת עם ישראל, שמרת, שמרתם שבת, שוכלים כשר, בסדר. לא הערכתם איזה מתנה קיבלתם. היום אנחנו מדברים לקהל של נשים, אז ננסה להתמקד למה שנוגע אליכן. יש הרבה נשים, הן לא מבינות איזה מזל גדול נפל בחלקם, קודם כל שהן נולדו יהודיות, שיש להן זכות להתלבש בצניעות, שיש להן דרך לקדש שם שמיים כל שנייה בחיים שלהן. הרי למשל, גבר שהולך ברחוב, אין לו אפשרות לקדש שם שמיים כל הזמן. נגיד שזה איזה רב חשוב. הוא הולך עם הכובע שלו, עם הזקן, זה לא קידוש השם. מה יש קידוש השם בזה? רואה אותו איזה גוי עכשיו, או איזה מישהו, הוא לא מתרשם. ראה אחד עם זקן, בגדיל, מה? ראה אחד עם כיפה, מה? יש גם מוסלמים הולכים עם זקן וכיפה ברחוב. זה לא גורם לאיזה מישהו עכשיו להגיד מה רבו מעשיך השם. אבל שרואים אישה בעולם שהוא סדום ועמורה, שמסתובבות עכשיו 100,000 פרוצות ברחוב, ופתאום רואים איזה 2-3 מהם שמתלבשות בקיץ, מכוסות מכף רגל ועד ראש, בקלאסיות, באלגנטיות, בדרך ארץ, לא מרבות לפטפט עם כל ארכי פרחי ברחוב, אין להם את כל הזוהמה שיש לנשים אחרות, לפייסבוק, שמייסבוק, ידידים, ככה, ורואים ש... אז אדם אומר, וואו, אז עכשיו שרואה אותה איזה חילוני או גוי, מה הוא אומר? הלוואי ואשתי הייתה ככה, זה נקרא קידוש השם. וזה אישה יהודיה יכולה להשיג כל רגע ורגע בחייה. עצם זה שהיא רק מסתובבת ככה ברחוב. נכון שיש מטורללים שמסתכלים עליה כאילו היא לא נורמלית, כאילו היא פרימיטיבית, כאילו אני יודע היא מאיראן, יש גם כאלה, אבל זה כבר לא בעיה שלה, אין לה על זה עונש, זה לא נקרא חילול השם. אם אדם שוטה, טיפש, אומר לחבר שלו, לא ידעתי שאתה כזה מטומטם, יש לך הזדמנות לגנוב כל כך בעבודה, ואתה לא גונב כלום, אתה טיפש, אז לכאורה זה חילול השם, כי הגנב מתאכזב מזה שלא גונב, אז זה לא נקרא חילול השם. כשאדם עושה את רצון השם, רק בגלל שיש כל כך הרבה רשעים שלא מבינים, זה לא נקרא חילול השם. אבל בואו רגע נראה מה זה לעבוד את השם בשמחה. מה הפירוש של המילה הזאת לעבוד בשמחה? לרקוד ברחובות?
לקפוץ, לרוץ ברחובות ולשיר? מה זה הכוונה לעבוד את השם בשמחה? קודם כל יש מאמר שנקרא גילו ברעדה. מה זה גילו ברעדה? גיל זה שמחה, רעדה זה פחד. אפילו שאדם שמח, זה לא ראיה שהוא צריך לפרוק עול. יש כאלה, השמחה שלהם זה לשתות וויסקי, לשים מוזיקה ולרקוד. ולשתולל ולעמוד על השולחנות ולשבור צלחות. הוא באיזה בר בתל אביב, והוא עכשיו רוקד איזה נגן יווני מנגן, והוא עם הסיגריה שלו בפה, עם הכוסית וויסקי, והחולצה שלו פתוחה, ויש לו כל מיני שרשראות, והוא ככה שיקור ומבסוט, עד שמתעלף, אשתו המסכנה עם כל הבושות שהיה לה, צריכה להעלות אותו למונית, לקחת אותו לבית, זה ככה כל שבוע אצלו. זה לא נקרא שמחה, זה נקרא הוללות. זה לא נקרא שמחה. שמחה פירושו שבזמן שהאדם מגיע לשיא השמחה והאושר הפנימי, לעולם לא זז ממנו אמת הדין. השם מסתכל, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים, גם שאתה בשיא האושר, אתה מחתן בן היום, לא האמנת שתצליח לחתן אותו או אותה, וכבר השטחנים יישו אותך, וכבר ראית שהכל אבוד, זה, הוא תקוע אצלי כל החיים בבית, ופתאום בא שידוך טוב, ועכשיו זה סוף סוף קורה, ואתה מה זה מאושר, אתה מוכן לחלק את כל הכסף שלך מרוב שמחה היום, שהשם עשה לך כזה נס. אפילו ברגעים האלה אין שום אפשרות לפרוק עול. פורים, פורים, חייב איניש לבסומי, אנחנו מתקרבים לפורים. אדם צריך להתבשם, להיות ככה במצב רוח כזה גדול, עד כדי שהוא לא יוכל להבדיל בין ארור המן לברוך מרדכי. אז עכשיו אומרת לך התורה, אתה מגיע למצב כזה, החכמים קבעו לך חג פורים, זכר לנס, אפילו בפורים אדם חייב שיהיה לו אותה שנייה אימה מן הדין ויראת שמיים. למשל, יש כאלה בפורים שוכבים במדרכה, מקיים, יש כאלה מתים גם מהרעלת אלכוהול, זה לא פעם ולא פעמיים, מתו אנשים בפורים, מעוללות, הם עברו את נקודת השמחה, זה כבר סתם עוללות, אין רשות להשתכר, להיות משוגע, לעשות שטויות, ללכת לבית חולים, שהגויים יגידו, תראה איך הם נראים אלה, כמו האיירישים במצעדים שלהם ששוטים, או במשחקי כדורגל, כולם שיקורים ומקללים, זה החג, ככה מודים להשם, בלהפך לבהמה, זה דרך להודות להשם על הנס של פורים, להיות בהמה, לשתות, להיות משיקור, לעשות דברים של ליצן, ודאי שזה לא הכוונה. אדם שיודע שהוא לא יכול לשלוט בעצמו, אסור לו בכלל לשתות אלכוהול. המוסלמים ראו שכל מי שותה אלכוהול, על כל שניים אחד הולך להרוג, או שאני יודע מה, מי עושה כל מיני דברים, עשו באסלאם שלהם אלכוהול, זה נגד הדין, אי אפשר בכלל לשתות. מי שתופסים בקבוק אלכוהול אצלו בבית, יכולים גם להרוג אותו על זה. אבל ביהדות אין כזה דבר, כל המצוות זה עם יין, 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 הכל רואים, חתונה, ברית מילה, הבדלה, קידוש, הכל זה על יין, יין זה זכר לעץ הדעת, שהאדם הראשון אכל, קלקל את העולם בגפן, כשברוך הוא אמר, תתקן את העולם בגפן, שזה הכל מידה כנגד מילה, הרסתם בגפן, תתקנו בגפן. זה גם דרך אגב מה שעושים היום, עם ישראל נהרס בגלל הטלוויזיה והתקשורת וכל הדברים האלה, איך היום מחזירים אלפי אנשים בתשובה? בזכות כל הטכנולוגיה הזאת. אם לא היה כל הטכנולוגיה הזאת, לא היה 20 בעלי תשובה בשנה בעולם. לא היה. איך היינו מגיעים אליהם? איפה אפשר להשיג חילונים היום? הם לא ביוטיוב, בפייסבוק, במקומות שהם נמצאים שם. מה נעשה? פעם היה הרב גרוסמן שיזכה לחיים רבות, הרב של מגדל העמק, מספרים עליו שהוא היה הולך, לא יודע, אני אף פעם לא שמעתי אותו באופן אישי אומר את זה, אבל ככה שמעתי את זה מכמה מקורות, שהוא היה הולך למקומות, אני יודע, ברים, דיסקוטקים של החילונים, נכנס לשם עם הכובע והזקן, ושם, איך שהם על הבר, בתוך כל השטויות שלהם, שם היה מתחיל להחזיר אותם בתשובה, ובאמת הוא החזיר הרבה משם בתשובה. אבל היום יש רב שמסוגל לעשות כזה דבר, אפשר להיכנס היום לבר, פעם עוד אולי היו אנשים קצת יותר צנועים, לא יודע, לפני 30 שנה, היום אפשר להיכנס למקומות האלה, זה יותר גרוע מחוף הים, סדום והמורה היום. אם כן, אין דרך להגיע אליהם, הדרך היחידה להגיע אליהם זה הם שיהיו סקרנים, יראו עכשיו הרצאה, חיים אחרי המוות. חילוני יושב בבית, הוא בא בכלל לראות ספורט, פתאום רואה בצד חיים אחרי המוות, מסתקרן, לוחץ, ראה 10 דקות, מעניין, 20 דקות, 30 דקות, מי זה הזה?
הולך, מסתכל, רואה עכשיו 20 הרצאות, לוחץ גם על השני, על השלישי, על הרביעי, איך היא אמרה, שמעתי את כל ההרצאות, הכל גמרתי, והיום פעם ראשונה בשידור חי, שגמרה את הכל. אז זה ככה עובד, זהו, ככה הם חוזרים בתשובה, ואז הוא שולח לי אימייל, חזק וברוך, איזה ישיבה אתה ממליץ לי, שמעתי שאתה אומר שבלי ישיבה קשה להתקדם, ואז אני שולח אותו לאיזה ישיבה, והוא נכנס, 6 חודשים אחרי זה הוא כבר רב, כבר כל החיים שלו זה תורה. אני אספר לכם סיפור שקרה, תראו, לא תאמינו. אני הייתי לפני חודש ומשהו בארץ. אז הייתה לי הרצאה באילת. יש איזה אחד ששלומי מלול, שהיה אצלנו בישיבה, עכשיו הוא גר בלוס אנג'לס, המשפחה שלו באילת, הוא גדל באילת. אז הוא אמר לי, אחותי צריכה ללדת. תן לה ברכה, אני הייתי בלוס אנג'לס לפני שנסעתי לארץ. תן לה בטלפון ברכה. שיהיה לה לידה קלה והכל. עכשיו היא צריכה בכלל ללדת שבועיים לפני שאני מגיע לאילת. והוא אומר לי, היא מתה שהיא תילד בזמן שאתה בא לאילת, שתהיה סנדק. אז אני אמרתי, מה הסיכוי שיהיה, שביום שיהיה הברית, אני דווקא, זה יהיה בדיוק ביום שאני הולך לאילת, ולא הייתי באילת 30 שנה, וכנראה לא יהיה שם עוד 30 שנה. זאת אומרת, יום אחד ב-50 שנה אני אהיה באילת, כן? מה הסיכוי שזה יהיה הברית באותו יום? אמרתי, מה זה משנה עכשיו, סנדק? העיקר שתילד בשלום וכו'. טוב, בינתיים הלידה שלה מתעכבת, מתי נהיה הברית? ביום של השיעור. טוב, אני עכשיו צריך ללכת להיות סנדק. נוסעים לאילת, מגיעים לברית, עושים את הברית, עכשיו נגמר הברית, אחרי צהריים, יש לי בערב שיעור, יש לנו זמן. אמרתי לנהג שמסיע אותי בארץ, בוא אני צריך איזה כוס קפה ככה להתעורר. אומר, טוב, יש איזה קפה קשר, הוא מסתכל, בודק, מראה כתובת. נוסעים עם ה-GPS, מביא אותנו לקניון. אני אומר לו, מה הבאת אותנו לקניון? אומר, אני לא מכיר מקומות קשרים פה, אני לא מאלת. אבל בתוך הקניון יש כזה מקום שמוכרים קפה, קפה קשר. אמרתי, טוב, לא הייתי בקניון 20 שנה. לא פה ולא שם. אני נכנס, אני רואה אלפי אנשים בקניון, אמרתי, איפה נפלנו? שמעו איך השם מגלגל את העולם. מגיעים לאיזה מקום, טוב, יש איזה שולחן, יושבים, מביאים לנו קפה, עוגה, טוב. עכשיו אני רואה כמה אנשים מסתכלים וזה, קלטתי שיש שם כמה אנשים כנראה רואים הרצאות טוב, נגמר זה, אנחנו הולכים להרצאה, אני עושה שם הרצאה, נגמרה הרצאה, נסענו חזרה למרכז, נגמר. יום שישי אני מקבל אימייל מברזיל. מה שייך עכשיו אילת, ברזיל. בחורה, בת 21, היא כותבת אימייל מברזיל. אני החלטתי, ככה מתחילה את האימייל, שאני רוצה להתחתן רק עם בחור שלומד כל היום תורה. אני יתומה מהם, אימא שלי נפטרה ביום הלידה שלי. ככה היא כותבת במכתב. אני יתומה מהם, אבא שלי גידל אותי, אבא שלי לא מסכים שאני אתחתן עם אחד שלומד כל היום תורה. הוא רוצה דתי, אבל לא כאלה כזה דתי. דתי כזה, אתם יודעים, שעובד. האם אני מחויבת לשמוע בקולו או לא? זה מה שהיא שואלת. ואז היא מספרת את הסיפור איך היא חזרה בתשובה. נסעתי לארץ לקרובי משפחה באילת. ואמרו לי, הבת דודה שלי אמרה, בואו נלך לקניון. והלכנו לקניון. ואז הבת דודה שלי ראתה אותך יושב, שותה קפה בבית קפה. אני מתחיל להבין למה השם שלח אותי לשם. ראתה אותך יושב בבית קפה, אמרה, או, זה הרב מזרחי, היום הוא מדבר כאן באילת, זה חד פעמי. מי זה? אני לא ידעתי, לא הייתי דתייה. שמעו טוב, זה 1.5 חודש סך הכל. אז היא אמרה, את רוצה לבוא להרצאה? אמרה, כן, באתי להרצאה, מאז התחלתי לשמוע הדרשות, חילקת שם דיסקים, חזרה לגמרי בתשובה. תוך 1.5 חודש היא מדברת על להתחתן עם בחור שלומד כל היום תורה. תארו לכם כמה השעות היא שמעה. אבל עכשיו אני התפלט, אני שלחתי הודעה לבחור שלי לפני שבת, שם כבר היה שבת בארץ. אמרתי לו, עכשיו אתה מבין למה לקחת אותי לקניון? כי אנחנו לא מכירים את אילת, מה לנו וזה? ה-GPS נתן שנלך לשם. כי השם כבר ראה שהנשמה הזאת שהוא רוצה להציל תעבור משם באותו זמן. ואחר כך אפשר להתכחש שהכל בהשגחה. מה הסיכוי שיקרה כזה? אתם יודעים כמה אנשים היה שם בקניון?
לא יאומן, פה הקניונים ריקים, לפי מה שאני מבין, הם כולם בוכים, מפוצץ באנשים, סתם אנשים מטיילים, הולכים ברחוב, שם בתוך הזה. אז הנה לכם השגחה. טוב, נחזור לעניין. אז הכלל, כמו שאמרנו, יסודות בעבודת השם, יראה לאהבה ולשמחה. ככה האדם צריך להתקרב להשם, גם מפחד, גם מאהבה וגם משמחה. יש על האדם טענה קשה מאוד שהוא עושה מצוות בלי שמחה. מי שנביא ונכנס לעצבות, מיד מסתלקת ממנו הנבואה. למשל, הקדוש ברוך הוא מתחיל לתת לו נבואה בתשלומים. אומר לו בתאריך כך וכך, לך תודיע לעם, יקרה כך וכך, ופתאום עכשיו הנביא הזה יצבנו אותו, מישהו נגיד גנב לו כסף או משהו, והוא נכנס לעצבות, מיד הקדוש ברוך הוא מסתלק ממנו. הוא לא גומר לתת לו את הנבואה, אפילו באמצע הנבואה. הלכה הנבואה. למה? מה הבעיה? בסדר, אז עכשיו הוא עצבני לשעה. הוא עצוב לשעה, יש לו קצת עוגמת נפש. עוד מעט זה, הוא יחזור לשגרה, הוא לא יישב ככה יומיים עכשיו. ברגע שהאדם נכנס לעצבות, מיד הקדוש ברוך הוא מסתלק ממנו. זה לא רק נביא, זה גם בחור, בחורה, מהרמה הכי נמוכה שיש אפילו. אין לאף יהודי רשות אף פעם להיות בעצבות. זה לא קל. יש הרבה משברים בחיים, שאנשים בוכים ומיואשים וכו'. ותראו מה כותב הרמב״ם על השמחה. השמחה שישמח אדם בעשיית המצווה ובאהבת האל, שציווה בהן עבודה גדולה היא. זה לא פשוט להיות שמח. אם יש שתה אלכוהול, כל יום תהיה שמח. אז זה שמחה מדומה, זה סתם. אם תיקח כדורים. פעם אני נסעתי למקום, זה נקרא בוקה רטון בפלורידה. שם גרים הרבה עשירים, יש להם בתים מפוארים. איך אומרים? שיא הבלוף, עולם הזה. כל אחד מגרשי גולף, שכונה פרטית. רק להיכנס לשם צריך לשלם 75 אלף דולר, שיבחנו את האפליקיישן שלך אם ירשו לך לגור שם. תארו לכם איזה אנשים גרים שם. טוב, הזמין אותי איזה אמריקאי אחד, בעל תשובה אשכנזי, איש עסקים גדול, בנאי, יש לו חברות לבנייה וזה. הזמין אותי לשבתון. אז אני עכשיו רואה שהבן אדם הזה שהזמין אותי, אני מעריך שהוא היה קרוב לגיל 60, משהו כזה. הוא לא מפסיק לחייך. כל הזמן מחייך וצוחק. אמרתי, סוף סוף מצאתי עשיר מאושר. דרך כלל העשירים כל הזמן פרצוף חמוץ כזה וזה. אני הלכתי פעם לאיזה משפחה של מיליארדרים, לאיזה שבתון, עם כמה אחים. אז שסיימתי את הדרשה שם בשבת, אחד האחים הוא קשוח מאוד, מאוד קשוח. אז הוא בא אליי, לוחץ לי את היד, אומר לי, ככה, בלי, you, I like. אז אני התפלאתי, אמרתי לו, why? אומר, short to the point. Not like this, עושה לי. אז אחד בא אליי, אחד האחים, אומר לי, אתה לא מבין איזה נס. פעם ראשונה שהוא מבסוט. כל הזמן הפרצוף שלו מוכן לטרוף את בן אדם. אבל עברתי בלב שלי איזה בלוף. אני לא היה לי ברירה, הייתי חייב לדבר שם 5 דקות. זה היה בתוך הסעודה. אם הוא היה בא לאחד הדרשות, 3 שעות יושב, היה יורה לי. בסדר. טוב, בכל מקרה, הנקודה היא, אז אני עכשיו נמצא שם בפלורידה, ואני רואה, הוא לא מפסיק לחייך. ואני אומר לו, אתה יודע מה? פעם ראשונה אני רואה אדם מאושר. והוא לא מגיב. ממשיך ככה לדבר דברים אחרים. עוד פעם אני אומר לו, לא הגיב. אמרתי, מעניין, נותנים לו מחמאה או לא. למחורת בסעודה אחרי הבית כנסת, היה שם איזה רב אחד, משגיח כשרות. אני אומר לו, תראה את זה, והוא לא מפסיק לרגע לחייך. פעם ראשונה אני רואה אדם מאושר. הוא צריך לצחוק. הוא אומר לי, תמים אתה. אמרתי, מה? הוא אומר, הוא על כדורים. הכדורים גורמים לו להיות מבסוט. אמרתי, עד שמצאנו אחד מאושר, גם זה בלוף. זה לא השמחה שהתורה מדברת עליה. לא, לא, לא. יש כאלה אומרים, כבוד הרב, אני מעשן, אתם יודעים מה. זה מרגיע אותי. אני מרגיש רגוע, שמח, זה רמאות. השם רוצה שתגיע לשמחה לא על ידי אמצעי עזר מזויפים. זה רמאות, זה אתה מרמה את השם. מה? חוכמה, מה? זה מה שהשם רצה, שאדם יהיה מסומם. או שיהיה אלכוהוליסט. אלא מה?
השמחה שישמח אדם בעשיית המצווה ובאהבת האל שציווה בהם, עבודה גדולה היא. זה לא פשוט כמו שחושבים. זו עבודה קשה מאוד להגיע לרמות של שמחה. וכל המונע עצמו משמחה זו, ראוי להיפרע ממנו. מגיע לו עונש. שנאמר, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. מה חסר לך? הרי במקום אחר כתוב, כי מה השם אלוקיך שואל מאמך? מה אני כבר מבקש ממך? מה ביקשתי ממך? כי אם, מה זה כי אם? רק דבר אחד. מה זה? כי אם לירא את השם אלוקיך. רק אני רוצה שיהיה לך יראת שמיים. אז מה זה? מה עם כל שאר הדברים? מה עם שבת? מה עם לימוד תורה? מה עם שמחה? מה עם חסד? מה עם כל זה? זה כבר הכל יבוא אם יהיה לך יראת שמיים. ברגע של חיירת שמיים, הכל יבוא עם הזמן. זה רק עניין של זמן. אבל פה תראו מה כתוב. וכל המגיס דעתו וחולה כבוד לעצמו. מה זה מגיס דעתו? מלשון גס, גס רוח. גס רוח. וחולה כבוד לעצמו, תבס. כל מקום רוצה שיתנו לו כבוד וכו', תשומת לב. הוא מתכבד בעיניו במקומות אלו, חוטא ושוטה, שוטה בתת. לא רק שהוא חוטה אחד כזה, אלא הרמב״ם קורא לו שוטה. ועל זה הזהיר שלמה. מי זה שלמה? שלמה המלך. ואמר, אל תתהדר לפני מלך. על איזה מלך שלמה מדבר? קדוש ברוך הוא. מה, מי אתה בכלל שאתה רוצה כבוד וכו', כן? וכל המשפיל עצמו, הוא מקל גופו במקומות אלו, עושה את עצמו קל, פשוט, לא רוצה שום דבר, יושב, לא רוצה שידעו מי הוא, מה הוא, וכו'. הוא הגדול והמכובד ועובד מאהבה. יוצא מדברי הרמב״ם, אין על זה עוררין. כל גאפתן לעולם לא תהיה לו שמחה בחיים. זה רואים מדברי הרמב״ם. רק ענב יכול להיות שמח. גאפתן אף פעם לא יהיה לו שמחה, ואני אוכיח לכם למה. הרי אין מציאות שהגאפתן הזה לא יצערו אותו לפחות פעם ביום. אלף איש ייתנו לו כבוד, אחד יזלזל בו, הלך. למשל אמן, כולם משתחווים לו, כל העולם, עשיר יותר מהחשברוש. ביל גייטס היה אולי מקבל עבודה בתור מצחצח נעליים אצל אמן. אולי. מרוב שהוא היה עשיר. ויהודי אחד מצפצף עליו. ביג דיל, איזה חרדי עכשיו. מה אכפת לך, הרב הזה לא עושה לך כבוד. אבל שתראה, כל שאר הרבנים, שלום אדון המן, כולם כן מתחנפים אליך. משמע מדברי החז"ל, שכל היהודים כן עשו לו כבוד. רק יהודי אחד זלזל בו, שזה מרדכי. כל שאר הרבנים מה? עשו לו כבוד. נגיד שבאו, ראו אותו, לא יודע באיזה מקום, אז לא זלזלו בו. כי אם כל היהודים הם זלזלים בו, אז היה כתוב במגילה. אבל מפורש במגילה שזה רק בן אדם אחד לא מכבד אותך. אבל כל השאר מכבדים אותך. מה תגיד? שותה, מה אכפת לי ממנו? אבל הנה, האחד הזה גרם לו לצער יותר מכל העונג שהיה לו מהמיליונים שכיבדו אותו. שומעים? תארו לכם אם אמן היה חי היום והיה פייסבוק, אינטרנט, כותבים עליו כללות בעילום שם. פעם אפשר היה לכתוב בעילום שם. אתה רוצה להגיד משהו? רואי מי אתה. אין טלפון, אין להתקשר ולנתק. היי, אמן, אנחנו נטפל בך, ירשה, ומנתק. אין את הדברים האלה היום. אתה רוצה להגיד משהו? אתה חייב לבוא לעמוד, שירו מי אתה. אז תארו לכם, הוא היה חי היום. אלפים הם כללים אותו, יהודים, היו כותבים לו כללות כל היום, הוא היה הורג את עצמו. מרוב צער. למה? לא נותנים לו כבוד. שמעו אותו מה הוא אומר. וכל המשפיל עצמו מקל גופו במקומות אלו, הוא הגדול המכובד העובד מאהבה. וכן דוד המלך אמר, ונקלותי עוד מזאת והייתי שפל בעיניי. דוד המלך מסתכל על עצמו ככלום. במקום אחר הוא אמר, ואנוכי תולעת ולא איש. אפילו איש פשוט אני לא. ואין הגדולה והכבוד אלא לשמוח לפני השם. שנאמר, והמלך דוד מפזז ומקרקר לפני השם. רץ, רוקד לפני השם וכו'. עד שבא אשתו אמרה לו, מה אתה עושה מעצמך צחוק?
בגלל זה לא היה לילדים, כל החיים, בגלל המשפט הזה. למה? הוא היה שמח, רוקד לפני השם בתמימות. הרמב״ם מלמד כי מי שזכה אל האמונה בהשם, והוא ענב ואין לו גאווה, הוא זוכה לשמחה שאינה פוסקת ממנו. רואים שפה יוצא אפילו שאדם, מילא אדם יושב כל היום לומד תורה, אז יש לו שמחה מהתורה, התורה כל רגע משמחת אותו. אבל פה מדובר עכשיו לא על אנשים שלומדים תורה, בחור, בחורה, ברחוב, בזה, מדרשייה, לא משנה איפה. זאת אומרת, ברגע שהאדם זכה לענבה, זכה להרגיש אני כלום, יש השם, כן? הוא זוכה לשמחה, יש לו אמונה גדולה בהשם, הוא זוכה לשמחה שאינה פוסקת ממנו. וזה לשונו, כי האמונה בהשם והשמחה באותה אמונה, להשיג אמונה בודדים זוכים. בודדים זוכים שיהיה להם אמונה. רוב החרדים בעולם אין להם כמעט בכלל אמונה. אני אומר לכם ניסיון של 22 שנה. כמעט ואין להם בכלל אמונה. זה לא הגזמה מה שאני אומר לכם. כי אמונה אמיתית, זאת אומרת כל מה שעושים לך לא מזיז לך. מדברים, שום דבר לא מזיז לך. כלום. ומישהו חייב לך, לא משלם לך, גנב לך, לא מזיז לך כלום. הכל אצלך זה אמונה אמית. לא קיבלו את הילד לבית ספר, לא מזיז לך. השידוך מתעכב, לא מזיז לך, עם כל הקושי שבדבר. יש ילדים, יפה, אין ילדים, זה רצון השם, אני מבסוט. זה נדיר מאוד. זה בודדים מגיעים למדרגות כאלה של אמונה. וזה מי שמצליח להגיע למדרגה של אמונה, אין לו אף פעם צער. אין לו צער. אני אורח בעולם. אורח, יש לו דרישות? תנו לך מקום, יש לך מקום. אני יותר מבסוט, נו מה. אני פה רק יום, יומיים, ואני הולך. זה לא המקום הקבוע שלי פה. אבל רוב האנשים הם כל הזמן עצובים. למה אין להם אמונה? לא שמחים בבית שלהם, לא שמחים במכונית, לא שמחים בתכשיטים, לא שמחים באוכל, לא שמחים בילדים, לא שמחים בשידור, לא שמחים בזה, לא שמחים... כל דבר יש משהו תמיד שיצייר אותם. אף פעם לא מסתכלים על זה, זה השם רצה. ככה השם רצה. לא מסתכלים על זה ככה. יש הרבה כאלה, הם יודעים את כל השס בעל פה. $100 אתה חייב להם, הם מוכנים להרוג אותך 70 פעם מטלפנים. נו, מה עם הרנט? אנחנו קצת בלחץ החודש, מאוד קשה לנו. היה לנו הוצאות לא צפויות, היה לנו, אני יודע מה, איזה נזק באוטו. תוכל לחכות שבוע, שבועיים, אדוני? מה פתאום? לכו לגמח. הוא שווה מיליונים. אין לו תובע בכסף. הוא לא, אשתו, מה קרה? מורדכי, מה קרה? מה אתה מאשן? הרבה זמן לא ישנת. לא שילמו את הרנט. טוב, ישלמו עוד שבוע, אשתו אומרת. לא, לא, ואם לא, הוא לא ישן. הוא כבר כולו בלחץ, עצבני וזה. למה זה? זה בעל אמונה? אחד כזה יש לו אמונה? מה זה? כל התורה שלו, אין לו שום אמונה בכלל. היה פה אצלנו בישיבה אחת פעם, קראו לו ליאו רדרי. הוא לא היה רב, הוא היה בעל תשובה חביב. אז הוא לא היה גם תלמיד חכם, זה היה רק, הוא היה שנה, שנתיים, שלוש בישיבה, לא יותר, מאז שהוא חזר בתשובה. יום אחד הוא הלך ברחוב, זה אמיתי, שני הסיפורים האלה עליו הם אמיתיים. תראו איך בן אדם יכול להיות בעל אמונה בלי להיות חכם, ולפעמים חכם גדול אין לו בכלל אמונה. הלך ברחוב, היה לו סך הכל $100, זה כל מה שהוא שווה. $100, תנער אותו, תזעזע אותו, $100 היה לו, זהו. בא לו איזה מסכן אחד, ספר לו על הצרות שלו, שהוא בא לאסוף כסף, הוא חייב כסף, הוציא את $100, נתן לו. אמר לי, הלכתי אחרי כמה דקות ברחוב, ליד התחנת דלק פה במיין סטריט, יש תחנת דלק, פתאום אני רואה $100 על הרצפה. כמה דקות אחרי שנתן לו, השם שלח לו מיד את $100 חזרה. גם נחשב לו מצווה גדולה, וגם קיבל חזרה את המאה. טוב. יום אחד, ההורים שלו באו מהארץ, מצאו להם מקום ליד הישיבה, הם באו לאיזה שבועיים להתארח. עכשיו ההורים שלו צריכים לחזור מחר בבוקר לארץ. יש להם טיסה 5-6 בבוקר, שבע בבוקר, הם צריכים כבר לצאת ממונסי, 5 ומשהו בבוקר, הם צריכים לצאת לכיוון קנדי איירפורט. אבא שלו אומר לו, ליאור, אתה הסקת אוטו למחר בבוקר, לשדה תעופה? אומר לו, אבא, השם יודע שאתם יש לכם טיסה, והוא יודע שאתם צריכים להגיע לארץ,
תן לו לנהל את העולם, מה אתה בלחץ? אבא שלו אומר, איך הבן שלי השתגע, מסכן. עוד 8 שעות, אנחנו צריכים מכונית, והוא הולך לישון ואין לנו אוטו לבוקר. 5 בבוקר, מאיפה נשיג 5 בבוקר אוטו עכשיו? מה, נעיר אנשים? עכשיו אבא שלו, הגיוני, לא? איך אומרים בארץ? אני אדם רציונלי. טוב. מי חייב להיות רציונלי? אחד שאין לו אמונה חייב להיות רציונלי, כי השם לא יעשה לו שום נס. הוא חייב להיות רציונלי. תשפר את האמונה, אתה כבר לא צריך להיות רציונלי. אז זה ההבדל. תשמעו טוב. אבא שלו אומר, תשמע יא חביבי, גם אוטו רגיל לא יספיק לנו. יש לנו 4 מזוודות גדולות. 2 אני, 2 אמא שלך. אנחנו צריכים ון. אומר לו, אבא, אני מתפלל להשם, והשם ידאג לנו שיהיה לנו אוטו. אבא שלו מסכן, אני בטוח שבלילה הזה הוא לא ישן, אבא שלו יש לו טיסה בבוקר. בבוקר יורד אדון ליאור למקווה, 5:00 בבוקר, מי נכנס? גילת בוסי. אתם יכולים לוודא איתו את הסיפור, הנה אני אומר לכם שמות. כן, הוא נכנס למקווה גילת בוסי בבוקר, עם מפתחות, צרור מפתחות, תולה, הם נפגשים במקווה. בוקר טוב, מה נשמע? שואל אותו ליאור, גילד, יש לך איזה רעיון מאיפה אני אשיג ון להורים שלי, עכשיו אני צריך לקחת אותם לשדה תרופה. אומר, לא, אתמול קניתי ון באוקשן. הנה המפתחות, בחוץ, ון. הוא הרי סוחר מכוניות. הוא כל פעם קונה מוכר. הוא יוצא בדיוק ון מתאימה. זה אדם שחי עם אמונה. מי שחי עם אמונה, הוא לא דואג על כספים. בדיוק, שאלה שלי גם. אז אני אגיד, שאלה טובה אתם שואלות. האם מותר לסמוך על הנס? תלוי למי. אדם שבשבילו זה נס, אסור לו לסמוך על הנס. אדם שחי ככה עם השם, אין לו ניסים בכלל. זה יום יום ככה. כל החיים, המציאות שלו היא ככה. אדם שאין לו אמונה וסומך על הנס, אם השם יעשה לו נס, יוריד לו מהזכויות. אבל גם כתוב בגמרא, מתי אסור לסמוך על הנס? אם זה במקום שיש שם סכנה, נגיד אדם עכשיו הוא רוצה לקחת יהלומים 2 בלילה לחצות את הרלם באיזה רחוב ככה עם כל הסוחרי סמים ואלה עם האקדחים, עכשיו הוא הולך עם חליפה עניבה ותיק מאור, רוצה ב2 בלילה ללכת ברגל שמה ומסתכלים עליו כל הזאבים, והצליח לעבור ולא נגעו בו, בטח שמורידים לו מהזכויות, כי השם עשה לו נס נגד חוקי הטבע. אבל אדם שחי ככה עם השם, אין אצלו, אין, זה לא שייך אצלו חוקי טבע. יש כאלה אנשים, יש הרבה סיפורים של אמונה, של צדיקים גדולים. הנה היה פה עליו השלום, הרב משה מלכה, לא יודע אם הכרתם אותו, הוא היה, מה, הוא היה גדול הדור? לא היה גדול הדור, אבל היה לו אמונה בהשם במדרגות שצריך הרבה הרבה שנים ללמוד אותן. פעם אחת היה פה אחד, בנימין סימן טוב, ואנחנו אז היינו מתארחים אצלו לפני, אני יודע, 18 שנה בחגים, היום הוא גר בארץ, ויום אחד הרב מלכה, הוא היה צריך להסיע את הרב מלכה לשדה התעופה במוצאי שבת. מוצאי שבת הוא צריך להסיע את הרב מלכה. אומר לו, כבוד הרב, הטיסה בחצות, קיץ, שבת יצא 9 ומשהו, אנחנו כבר צריכים להיות בשדה תרופה עוד 0.5 שעה, הוא עכשיו בספילת ערבית ועכשיו הוא רוצה לעשות הבדלה 0.5 שעה, אומר לו אנחנו לא נספיק, צריכים להיות 2 שעות לפני הטיסה. אז הוא מסתכל עליו, אומר לו, מה אתה מנהל את העולם? עכשיו יש מצוות הבדלה, זה עכשיו מה שיש, מה יהיה אחר כך? זה לא בידינו. עכשיו יש חיוב הבדלה? כן. אומר לו, אבל כבוד הרב, תעשה הבדלה מהר. לא אמר לך, תעשה הבדלה. לא. הוא בשלו, מזמורים, בקשות. טוב, נכנסים למכונית, עכשיו סימן טוב, מסתכל על, על השעון, אומר, אני סתם נוסע עכשיו. מונסי עד ל-JFK, חזרה 3 שעות עכשיו, סתם, אין סיכוי שיעלה למטוס. אין. אנחנו נגיע לשדה התעופה כמה דקות לפני המראה. מים ביטחון, מים מזוודו, אין סיכוי בכלל. והוא מנסה לנסוע מהר, ואומר לו, למה אתה נוסע ככה כמו משוגע? תסע לאט, תהיה רגוע. אומר לו, אני מנסה להספיק לטיסה, עוד פעם אתה מנהל את העולם. שומעים? בסוף מגיעים לשם, לדוכן של אלעל, עכשיו הוא גם עומד עם האוטו בזה, פוחדים שם, גוררים את המכוניות. הוא רואה, הוא הולך, ככה עם התיק שלו,
הוא עומד בדלפק, אין אף אחד בדלפק. והם כבר התפנו על המזכירות שם, האלו. והוא עומד ככה עם התיק ולא מדבר, לא צועק, לא שום דבר. מה הוא אומר? הוא סימן טוב, הוא אומר, טוב, מה אני אעשה עכשיו? אני חייב להיכנס בפנים, מה שיהיה, יגררו את האוטו, יגררו. נכנס, הלו, הלו, יש כאן מישהו? מוצאת איזה אחת, כן, סליחה, אפשר לעזור לכם? היא אומר, הוא אומר לה, אנחנו באנו, יש לו לרב, הרב יש לו על הטיסה. הוא אומר, עכשיו הגעתם? מה פתאום טיסת? המטוס כבר מוכן להמראה עוד כמה דקות. ובכלל נתנו את המקום שלו למישהו אחר. סטנד ביי. הוא אומר, אנחנו באנו ממונסי, זה רב חשוב, מדבר וזה, והוא עמל ככה. קוראת לאיזה אחד, מה נעשה וזה. אומרים לו, חכה, נראה. הכניסו אותו בביזנס קלאס. הכניסו אותו בביזנס קלאס. ולקחו אותו עם מכונית מיוחדת לה, אז לא היה כמו היום מנהרה. היום יש מנהרה. ברגע שהמטוס יצא מנהרה, אין לי איך להגיע למטוס. אז היה מכונית כזאת, עם מדרגות. הביאו מיוחד בשבילו, העלו אותו לטיסה, תראו מה זה. זה בן אדם עם אמונה, ככה הוא חי. כיוון שהשם יודע שהוא חי ככה, אז השם מסדר לו את מה שצריך. אנחנו לא חיים ככה, השם לא יסדר לנו כלום. נגיע לשדה תעופה, נחזור חזרה, אבלים וחפויי ראש. למה? כי אנחנו אין לנו את האמונה שלו. אם היה לנו את האמונה שלו, הוא לא בא, הוא לא פחד בזמן הנסיעה. היה רגוע בשלו, בקריאה שלו, בלימוד שלו, בספרים שלו. הוא לא דאג. מי שכן דואג, יגיע לשדה תעופה, יגיד לו, אדוני, מצטערים, פעם הבאה תבוא שעתיים לפני. תחזור הביתה. אבל מי שחי עם אמונה, הקדוש ברוך הוא מנהל לו את הכל. החזון איש למשל, היה לו שיטה. מה הייתה השיטה שלו? הוא לעולם לא מנסה פעמיים בהשתדלות, רק פעם אחת. אומרים לו, עכשיו יש עסקה, נגיד, אתה צריך להתפרנס ממנה. הולך לאן שצריך, או שנפגש עם מישהו שצריך, פעם אחת. הצליח, יפה. לא הצליח, הוא לא מנסה פעם שנייה. או שידוך. הלך לשידוך, הלך לשטחנית, פעם אחת. אני כך וכך, אני מחפש שידוך, נגמר. זהו. לא עושה שום השתדלות יותר. אז עכשיו אחד אמר, איזה מין דבר זה? הנה אני סוכן מחירות. אני מתקשר לקליינט, הוא בכלל לא רוצה לשמוע ממני. אני מתקשר פעם שנייה, פעם שלישית, פעם רביעית, בסוף הוא מסכים לפגישה. אני מנדנד לו, כדאי לך, אתה לא תאמין מה אני אראה לך. בסוף אני הולך, הוא מסתכל, אומר, תן לי לחשוב על זה, אני עוד פעם מטלפן, עוד פעם אני חוזר. בסוף אני סוגר אותו. הנה, עשיתי עסקה, הרווחתי 10,000 דולר, בזכות זה שאני נודניק. ככה הוא אומר. אז אם אני הייתי חזון איש, לא הייתי מוכר אחד בשנה, עם השתדלות של פעם אחת. מי היה מוכר לי? אף פעם אני לא מוכר מכה ראשונה. רק אחרי שאני מתקשר 10 פעמים, כבר לא נעים להם, אוקיי, תבוא, תבוא מחר. אותו דבר בצדקה. כבודו, אני צריך כסף, תעזור. לא, לא, עכשיו אין... מתקשר אליי אחרי יומיים, נו, אפשר עכשיו? לא, לא, שבוע הבא. אפשר, כבר לא נעים לו, טוב, תבוא מחר. אז אני הסברתי לאותו אחד, זה בדיוק הנקודה. אתה אין לך שום אמונה בהשם. אתה כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אתה מאמין בעצמך, בנודניקיות שלך, בהשתדלות שלך, בכישרון שלך, בזה שאתה בא וחוזר ואתה עקבי, ואתה במילא לוקח את כל הקרדיט לעצמך. אז הקדוש ברוך הוא מנהל איתך לפי איך שאתה. אבל אחד כמו החזוני שהשם יודע, הרי הוא לא ילך פעם שנייה. אם אני רוצה לתת לו את הכסף הזה, אני יש לי רק אפשרות אחת, מכה ראשונה. זהו. כבר לא תהיה מכה שנייה. ומאלה שהוא יבוא, הוא יעשה את המחירה בפעם הראשונה. אבל אתה תבוא 9 פעמים. נמצא שאתה שוטה, עובד פי 10, על מה שבעל אמונה עובד רק פעם אחת. זה כל החיים. ופעם יש משל מפורסם שבא איזה עני, הוא בא לבית, דופק בדלת, פותח איזה עשיר, יש לו וילה יפה, אומר לו, באתי לאסוף, אם אתה יכול לתת לי קצת אוכל וזה, אומר לו העשיר, תשמע, אני לא יכול לעזור לך כרגע, אבל אם אתה תעבוד אצלי בגראז', אני אוכל לתת לך בעזרת השם, אם תעבוד אצלי בגראז', אני אוכל לתת לך צדקה. אני לא נותן בחינם.
העשיר אומר לו, אומר לו, מה זה הגראז'? הוא מביא אותו לגראז', רואה הכל אבק, הכל מלוכלך, צריך לעשות סדר במדפים, קופסאות, דברים, פחים. אומר לו, מה? אומר לו, תראה, 3 שעות עבודה תעבוד, אני אתן לך ארוחת מלכים, מה שאתה רוצה, בשרים, דגים. עכשיו, אני הזה עומד למות מרעב כבר. אומר, אין לי ברירה, אני אעבוד 3 שעות, לפחות אני לא אמות. טוב, עובד, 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 גמר, צחצח לו את הגראז', העשיר בודק, ככה, בודק, בסדר, יפה, פה קצת עוד תנקה, פה זה, טוב, נו, גמר. אומר לו, טוב, אתה מוכן לארוחה? אומר, כן. אומר לו, אתה רואה מעבר לכביש? תסתכל את הבית הזה, לך, תפח את הדלת, לא צריך לדפוק. תפתח את הדלת, תראה השולחן ערוך. תאכל ככל הבא ליד. אני עכשיו אומר רק שהוא לא מרמה אותי. טוב, הוא רץ מהר מעבר לכביש, פותח. רואה, סעודה כיד המלך. אוכל, דגים, מה שאתם רק רוצים. אוכל, אוכל, אוכל. הכניס תפוחים בכיסים, הכניס כל מה שרק יכול. טוב, הוא כבר גמר לאכול, עומד ללכת. הוא בא לצאת מהדלת, איזה אחד למעלה אומר לו, היי, חצוף, כפוי טובה שכמוך. אומר לו, כפוי טובה שכמוך. אומר לו, מה, למה כפוי טובה? מהמי לא ראיתי כזה כפוי טובה כמוך. באת, אכלת, מבלע מכל הבא ליד, ועכשיו אפילו תודה אתה לא אומר? אומר לו, מה? אני הכפוי טובה? אני עבדתי כמו עבד בשביל הארוחה הזאת. מה זאת אומרת? מה, אתה נותן לי את זה בחינם? אומר לו, עבדת? בחיים שלי לא ראיתי אותך. נכנסת אצלי, אכלת ואתה בא ללכת. מה עבדת? איפה עבדת? עבדתי אצלכם מעבר לכביש, אומר לו. אומר לו, גם עליך הנוכל ההוא עבד. עבד עליך הנוכל, חביבי, פה זה בית תמחוי. כל אני שנכנס, אוכל מה שרוצה, אומר תודה והולך. אומר לו, מה, סתם עבדתי מעבר לכביש 3 שעות? אומר לו, כן, זה רמאי קמצן, הוא לא נותן כלום צדקה. הוא כל פעם שאני טועה, דופק לו בדלת, הוא אומר לו, האוכל מוכן מעבר לכביש, רק תעבוד. זה המשל. מה הנמשל? זה שעומד למעלה, זה הקדוש ברוך הוא. בסיפור. זה שהיה שם הנוכל, זה השטן, היצר הרע. והאני זה אנחנו. הקדוש ברוך הוא אומר, העולם הזה זה בית תמחוי. אני מאכיל את כולם. הכל בחינם. יש 2 דרכים לקבל ממני. אחד, להיכנס לעבודה מעבר לכביש, לעבוד כמו חמור, ואז לבוא ולקבל ממני. אחד, לעשות את רצוני, ללמוד תורה, להיות צדיק, ולקבל ממני גם כן אותו דבר. יש לך 2 דרכים. דרך אחת, אתה חייב לעבור מעבר לכביש אצל השטן והיצר הרע, לעבוד כמו חמור, ואז אני אתן לך. והדרך השנייה, ישר תבוא לבית תמחוי. בלי לעבוד כמו חמור. במילים אחרות, תהיה אברך. תהיה צדיק. תהיה עסוק בתורה ויראת שמיים, לא בעבודות כמו סבל. וזה מה שרוב האנשים לא מבינים. כבוד הרב, תגיד לבן שלי שילך לקולג'. כל אחד מאלה שבא אליי, אני ב5 דקות משכנע אותו לא ללכת לקולג'. אני אומר לו, תגיד לי, אדוני, אני אשאל אותך שאלה. למה אתה רוצה שהבן שלך ילך לקולג'? מה הוא יעשה עם החיים שלו? אמרתי לו, אתה לא יודע שנהג מונית בוחרי מרוויח יותר מקולג' גרדג'ווייט? מה? אמרתי לו, בוא אני אוכיח לך. 85% מאלה שגומרים פה אוניברסיטה, אין להם מה לעשות בזה. שוב, יש להם תואר וזה, יש להם $100,000 חובות עכשיו לממשלה, סטודנט לונס, עם 6% ריבית בשנה. זה רק הולך וגודל. הם לא מוצאים עבודה. מי שכבר מצא עבודה, זה לא במה שהוא למד בכלל באוניברסיטה. זה בכלל במשהו אחר. אז 15% מצאו עבודה. אלה שמצאו עבודה, רובם מה מרוויחים? $50,000 בשנה, $60,000 באמריקה, זה כלום. בקושי שורדים. ויש להם עוד חובות. הנה נהג מונית, תראה, בא מישראל, בא מבוכרה, נוסע במונית עם ה-GPS, עושה $80,000 בשנה, אין לו סטודנט לון, וכל היום שומע דיסקים. כל היום לומד תורה. 8 שעות נוסע במונית. אז מה הוא אומר? כבוד הרב, אבל מה זה? זה כבוד זה להיות נהג מונית? זה בושה, מה? אני אומר לו, ומה הוא יעשה אחרי האוניברסיטה? מה הוא יהיה? יעבוד בפרמסי? ישים תרופות בשקית? מה ההבדל? סתם גאווה הכל. ומה יקרה אם הוא יהיה 2-3 שנים ואז יימאס לו והוא יעזוב באמצע? הרי יש הרבה כאלה גם.
עכשיו הוא תקוע ב-$100,000 חובות, אין לו לא דיגרי, לא עבודה, לא כלום, סתם בזבז את החיים שלו. למה אתה חושב שזה טוב? הכניסו לאנשים בראש, הם לא יכולים להתנתק מהבלוף הזה. זה הבלוף הכי גדול במדינה הזאת, ביחד עם הממשלה. דרך אגב, שמעתי שכמה אלפי סטודנטים עכשיו התאחדו, ותובעים את ממשלת ארצות הברית על הונאה, בבית משפט. איזה הונאה? אוניברסיטה. זה העונה. למה? אנחנו באים לאוניברסיטה, אומרים לנו תשלם $40,000 לשנה, 5-6 שנים, $250,000 עלה לנו. מה נתתם לנו בתמורה? נו, בסדר, אז נהייתי עורך דין. שנה ראשונה, $50,000, $40,000. מה הרווחתי מזה? אתם נותנים לי לשלם $250,000 בשביל שאני ארוויח 40-50,000 אחרי שהייתי 5-6 שנים, למדתי ואין לי מזה כלום. אחד ממאה זוכה להיות עורך דין עשיר. מה עם כל השאר? כלום לא מרוויחים. ישראלים מהמוביג עם הקוקו והגיל פה, ועכשיו, הוא לא יודע שני מילים באנגלית, $200 ליום הוא מרוויח. עם הטיפ, $200 ביום. גם כן יש לו שרירים, מרגיש טוב. $200 ליום. העורך דין הזה במנהטן, עם כל ההוצאות שלו, מכונית, חנייה, טולים, מוסר, הוא לא מרוויח כמו המובינג. הכל בלוף. אז למה בכל זאת אנשים מעדיפים שהבנים שלהם יהיו דוקטורים או עורכי דין? הכל כבוד, הכל שקר, הכל בלוף. הכל בלוף. מה, למה אדם ירצה להיות עורך דין? זה כאב ראש גדול, מה, זה אחריות גדולה, מה, זה צחוק? התרשלת בתיק אחד, הקליינט שלך הלך לבית סוהר, מה? אתה צריך לתת על זה את הדין, מה אתה חושב, זה צחוק? פרט אחד לא למדת בגלל שבתמול בלילה היית עסוק בשטויות, לא התכוננת לקייס. מישהו עכשיו הפסיד את החיים שלו, את הילדים שלו, מה זה, זה צחוק? עורך דין של מיסים, טעות אחת, הקליינט שלך יכול להפסיד $1,000,000 עכשיו. בעיות, מס הכנסה, כנסות. בקיצור, הכל זה בלוף אחד וכבוד, זה הכל. אז תשאלו אותי, נו, אז אף אחד לא ילך לאוניברסיטה, אז מה יהיה? תשובה היא, העולם הזה יש עבדים ויש מלכים. תבחר מה אתה רוצה להיות. אתה רוצה להיות עבד או שאתה רוצה להיות מלך? אתה רוצה להיות מלך, תפתח בי. תפתח בי, אני אעשה בשלך הכל. אתה לא בוטח בי, תהיה עבד. תגיע אליי בדרך הקשה. איך אומרים, בצבא בארץ, מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. המפקד אמר לך, מזרחי, 60 שניות אתה על הגבעה שם, וחזרה עם עלה ביד, מראה לך עץ, 60 שניות. אתה מתרשל. יום ראשון שלך בצבא, אתה רץ ריצה קלה. המפקד לא טיפש, קולט שאתה, איך אומרים, באת לנוח. אומר לך, טוב, אני רואה שאתה חושב שאתה בקייטנה, מעכשיו אתה תרוץ עד 4 בבוקר מסביב להר. ולא רק זה, שם לך את האפוד על הגב, את המכשיר קשר, 50 קילו, וכל הלילה אתה רץ וכולם כללים אותך. ככה זה. אם היית מבין בפעם הראשונה, 60 שניות, נגמר. מביא לו עלה, מתאמץ 60 שניות, נגמר. הוא הולך לחייל השני. רץ את הריצה קלה, כל הלילה תזיע, עד 4. ככה זה, מה אתם חושבים? מה זה טירונות? מה שלא בדרך הראש, בדרך הרגל. ככה זה החיים. יש תורה, יש אמת. למדת, הבנת, הפנמת, זה בדרך הראש. אתה רוצה בדרך שלך, זה בדרך הרגליים. מחלות, בעיות, צרות, בעיות בשידוכים, בעיות בגירושין, בעיות עם הילדים. בלי סוף בעיות יש לנו. חסר לנו בעיות? נמשיך הלאה לפני שנסיים. אומר הרמב״ם ככה, תשמעו טוב. האמונה בהשם והשמחה באותה אמונה. אתה צריך גם להבין כמה אתה בר מזל. שני מצבים, זה שני מצבים. לא ייתכן שיסורו ולא ישתנו לעולם מכל מי שהושגו לו. אם בן אדם הגיע למדרגה גבוהה של אמונה ושמחה, זה המצב האולטימטיבי שאפשר להגיע אליו. אומר ככה, מפליא הדבר. אבל זכה הרמב״ם ברוח קודשו לומר מה שכתוב בזוהר. הרמב״ם לא ראה את הזוהר. אומרים שהרבה מהדברים שהרמב״ם כתב, אם היה לו את הזוהר, שזה את הקבלה, הוא היה פוסק אחרת. יש טענה שבשנה האחרונה של חייו הוא כן ראה את הזוהר, כבר היה מאוחר מדי. בין כה ובין כה, הרמב״ם כיוון לזוהר מבלי שראה מה כתוב שם.
הקורא קריאת שמע, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, באמונה ובהכרה, הוא הזוכה לחדווה. מה זה שייך? עכשיו אדם אומר, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, כל האיברים שלו מזדעזעים, הוא מקוון, יש השם אחד, הוא אבינו שבשמיים, את כל הכוונות. איפה השמחה פה? זה כבר דבר שבשגרה, מה? כמו רובוט, כמה? חזרת על זה 1,000 פעם, 2,000 פעם, 5, איך זה יביא לך שמחה? באמונה ובהכרה הוא זוכה לחדווה, והביאו לכך סימוכין מהאותיות, מן האותיות, המילים, כי מין שמע, תיקח אותיות שין ומם. שמע, מתחיל בשמע, שכח את שין ואת מם. ומהאחד, כך, את, מהמילה אחד, כך את א' וח', נכון? מהמילה הראשונה והמילה הראשונה, מה אתה לוקח? ביחד שאתה מצרף אותם, אתה מקבל את המילה אשמה. אשמה? סליחה, אשמח. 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 מה שייך עכשיו? יוצא מפה שעכשיו האדם שעושה את זה, זה מביא לו שמחה. אבל איך השמחה? היא שמחה שמגיעה מתוך הנשמה. זה לא שמחה חיצונית. שמע איזה בדיחה טובה והוא צוחק קצת ומתגלגל. לא, לא, לא. אלא שמחה פנימית. זה ההבדל בין שמחה לבין הוללות חיצונית. יש הרבה נראים מבחוץ, באים, חייכים למצלמות, תמונות, באים מהעיתון, צלמים אותה, זה. אחר כך תיכנס אצלם בבית, תראה מה הולך שם. כל שני וחמישי המשטרה שם. אבל יש כאלה, מכלפי חוץ הם לא נראים כל כך צועלים, אבל יש להם שמחה וסיפוק פנימי. דברי רבנו בחיי, זה גם כן לפני 800 שנה לפחות, לא תמצא בכל ספרי הקודש שישבח את השמחה אלא בעניין העבודה וההשגה בקדוש ברוך הוא. לא שמחה מזה שקנית בית, שמחה שסוף סוף יש לך אוטו, שמחה שמצאת סוף סוף איזה שידוך, זה שמחות על דברים שהם אגואיסטיים, זאת אומרת דברים שבן אדם רוצה לעצמו. אבל השמחה האמיתית זה השגות בעבודת השם. כי הצדיקים שלוחי השם יתברך זריזים לעבוד את השם בשמחה. והשמחה הזאת היא מצווה מן התורה. מצווה. יש בתורה כתוב ושמחת בחגיך והיית אך שמח. מצווה לשמוח בחגים. אבל אמרנו הרי שמצווה לשמוח כל החיים, אלא בחגים עוד יותר לשמוח. כל הזמן אתה צריך להיות בשמחה, אבל בחגים רק שמח. זהו, שום דבר אחר לא. רק להתרכז בשמחה של החגים וכו'. אחד הדברים, תדעו לכם, שמעתי היום שאמרו לי בבית הכנסת, אני תמיד שנים אומר את זה, אבל לא ידעתי שכיוונתי לרב וולבה, למשגיח הגדול, הצדיק. הוא אמר, אחד השמחה, השמחות האמיתיות בחיים של האדם, שהאדם מרגיש שלוות הנפש, אמנם זה כתוב בגמרא, הגמרא אומרת, שלושה דברים משיבים את דעתו של האדם. אדם שיש לו בית יפה, מרווח, עם מקום, לאורחים, חדרים לילדים, כול. זאת אומרת, יש לו שלוות הנפש מזה. יש לו כלים נעים, צלחות כמו בני אדם, בגדים לשבת, לחגים, נעליים, כל מה שצריך, שהוא לא מרגיש שזה דלפון, איזה מסכן, לובש את אותם בגדים כל החודש. אז זה גם כן נותן לו יישוב הדעת. ואישה נעה, זאת אומרת, אוהב את אשתו. אומר הרב וולבה, אני צריך עוד לראות את זה במה שכתוב, אבל מה שציטטו לי היום, זה מאוד מעניין. הוא אומר שאם האדם אין לו אהבה עם אשתו, אין לו אהבה, שלום בית אמיתי, אף פעם הוא לא יכול להגיע לשמחה. שזה חיוב מן התורה, שאדם, הרי הוא כותב לאשתו, שהוא חותם לה כל מיני התחייבויות בכתובה, אחד מהם זה יחסי אישות, שיהיה ביניהם אהבה אמיתית, של זכר ונקבה, לא סתם עכשיו איזה שני רומת שחיים ביחד ומגדלים ילדים. זה אחד הבעיות היום. שבעולם, במיוחד החרדי, הכניסו לאנשים בראש שזה משהו גס. אם יש אהבה אמיתית בין בעל לאשתו, זה משהו כמו אצל הנוצרים. שהנוצרים אומרים, אתה רוצה להיות קדוש? תהיה בודד, אל תתחתן. למה? אישה זה דבר בזוי. יחסים עם אישה זה דבר מגונה. אתה רוצה להיות כומר קדוש? תהיה לבד. לא צריך לספר לכם איזה קלקולים יש מזה שם, כן? לא צריך לספר לכם מה הולך שם. אבל זה הפוך מהשם. השם המצווה הראשונה בתורה פרו ורבו. זכר ונקבה. ומה כתוב? לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו.
לא טוב היות האדם לבדו. אדם שהוא בודד לבד בלי זיווג, וכתוב מפורש גם, שאדם ששרוי בלא אישה, שרוי בלא ברכה, בלא שמחה, בלא כלום. זאת אומרת, אנחנו רואים בחז"ל, זה ברור, בתורה זה ברור, אבל בעולם שלנו משום מה משהו התעוות. לכן אני אומר לכם על סמך התורה, לא על סמך דעתי. הנה, ואתם רואים שיש גדולי תורה שכן אומרים את זה. שאחד הדברים הכי חשובים, למשל, יש כאן כמה רווקות, שאתם תצאו לשידוכים ויציאו לכם כל מיני בחורים, אל תתפשרו. קודם כל אתם צריכות שהבחור הזה ימצא חן בעיניכם. גם מבחינת בחור, לא רק שהוא חכם גדול, אז תתחתני עם הרב כדורי זצ"ל, הוא גם היה חכם גדול, או עם איזה רבה בן 80. זה מה, זה אומר שהוא חכם, זה אומר שזה זיווג שלך? אם הזיווג שלך גם יפה בעינייך, גם יהיה מוצא חן בעינייך משאר בחינות, גם אסתטי, גם נקי, גם מסודר, וגם חכם ובעל מידות, זכית, איך אומרים, מפעל הפאי של הקדוש ברוך הוא. אבל אם למשל רואים בחור טוב, בעל מידות, נחמד, הכל טוב יפה, אבל אין כלום. סתם, יושבת, כמו שעם הפקיד בבנק. בסדר, צדיק. גם הפקיד בבנק צדיק. לא חסרים בעלי תשובה עובדים בבנק. הוא גם צדיק, אבל מה זה שייך עכשיו? צריך שיהיה גם הזיווג שלך, וגם צדיק וגם בעל מידות. אם אין את זה, זה לא שווה. אבל אם הוא רק צדיק ובעל מידות, והוא לא מוצא חן בעינייך בכלל, אם מוצא חן בעינייך לפחות באיזושהי רמה, זה יכול לגדול עם הזמן. כי יש על מה לברך. כמו שאמר אליהו, אמר לה, איך קוראים לה זאת, נו, שהוא בא אליה הביתה לישון, השונמית, השונמית. אמר, יש לך איזה כלי, משהו? יש שם אולי משהו קצת? תביא את הכלים. מה עכשיו אתה צריך כלים מלוכלכים? יש על מה להכיל את הברכה. זה לא כלי ריק. כלי ריק, אין בו כלום. אבל מה, יש שם כמה טיפות של שמן, מה? על זה אני מכיל את הברכה. זאת אומרת, זה לא נס לגמרי. זה יש על זה את ברכת השם. לעשות יש מאין, זה לא פשוט. פה כבר יש משהו. אני מברך שזה יתרבה. אותו דבר בשידוכים. וסטייפלר אמר, שאלו אותו את השאלה הזאת. אז הוא אמר, אם אין דחייה, אם לא נגאלים, עד כדי כך שזה ממש דחייה, זאת אומרת, יש חיבה, זה יגדל עם הזמן. יש על זה ויכוחים, מהי הרמה? אני למשל מדבר יותר בעיקר לאנשים שהם בעלי תשובה, או שבדרך להיות בעלי תשובה, בעולם שלהם, אם אין אהבה ומשיכה חזקים, זה חורבן לחתן אותם. 3 חודשים אחרי, אתה רואה את התוצאות, מה הולך. אולי בעולם של החרדים מלידה זה קצת שונה, זה צריך לשאול את המומחים, אלה שמתעסקים עם שידוחים, אנשים שגדלו לגמרי חרדים, נכון, אבל ודאי ובוודאי אי אפשר לסתור את התורה. התורה אומרת את זה. התורה אומרת, וגם כתב את זה המשגיח, הרב וולבי, הוא דיבר לחרדים. ממילא זה אחד הסמכות שמביאים לאדם, שהזיווג שלו משמח אותו. זה מביא לו עושר. כן, כתוב, ואלישך תשוקתך והוא ימשול בך. ראיתי דבר מאוד יפה. כתוב שאישה, לפי הכללה שהתכללה, בצער תלדי בנים וצער גידול ילדים, זאת אומרת, חווה ואנשים סובלות הרבה בגלל החטא של חווה. והאדם התכלל בזעת אפיך תאכל לחם, כן? לחם. אז עכשיו האישה התכללה בכמה כללות? 8. בוא נראה. העיקריות, מה הם? א', צער של ההיריון. זה לא דבר פשוט. לידה, נידה, כל הבעיות והכאבים של הנידה. כיסוי ראש. הלידה עצמה. הלידה עצמה זה צער. כיסוי ראש זה לא כל כך צער. כל העולם פעם היה להם כיסוי ראש. זה קללה. רגע. עכשיו זה הלידה עצמה. וגידול הילדים. גידול הילדים, זה גם כן, זה משימה היום ביומנו, היא כמעט בלתי אפשרית היום. זאת אומרת, אלה הבעיות העיקריות. נכון שאפשר למצוא דברים, אבל אלה הדברים העיקריים. הלידה עצמה, סחיבת הלידה, ההיריון, הנידה שהיא חוזרת כל חודש, והגידול של הילדים, שזה 20 שנה, כל ילד. כן, זה משימה מאוד מאוד קשה. כל זה על עבירה של דקה. תשמעו אותו. והאדם, טראפיק, עצבים, עבודה, בוסים, פגישות, זה... כל הלחץ הכלכלי, כל זה, למה? על עבירה של דקה.
עכשיו, יש, כולם יודעים שההצעה של חז"ל לאדם, מה יעשה אותו עשיר, זה לשמח את אשתו. קונה לה מתנות, נדיב איתה בכסף, לא מתקמצן, בוטח בהשם, תעשי בכסף, אני סומך עלייך. תקני מה שצריך. לא סופר, לא כלום, הנה הכסף, קחי, את תנהלי את הכל. עכשיו, אחד כזה, יש לו סגולה חזקה מאוד שהוא התעשר. מה שייך? לא הבנתי. זה שעכשיו אשתו קנתה איזו סמלה חדשה והיא שמחה והיא צועלת, או קנתה עוד איזה זוג נעליים על ה-300 שיש לה כבר בארון. זה סגולה לעשירות? מילא להיות ישר בעסקים, אני מבין, מידה כנגד מידה. שמירת שבת, שבת היא מקור הברכה. אני מבין, אתה סומך על השם. לא לוקח ריבית שאתה נותן לאנשים הלוואות, זה מראה שאתה בוטח בהשם. יש לך אמונה, ביטחון, תפילה, כל זה, זה סגולה לעשירות, מבינים? אבל מה שייך עכשיו שהאישה קנתה לעצמה משהו עכשיו? אין לה כוח לבשל היום. היא הזמינה למסעדה $100 אוכל. קשה לה, היה לה יום, אני יודע מה. והוא אומר לה, אין בעיה. זה, אם אני מקל עלייך, סדר גמור. מה זה שייך לעשירות עכשיו? התשובה היא, שמעו טוב, דבר מעניין. אומר הקדוש ברוך הוא, כל המעשים שלי עם האדם זה מידה כנגד מידה, לטוב ולרע. לטוב ולרע. מה הפירוש? עכשיו אתה באת וביטלת מאשתך את הכללה שלה. מה הכללה שהיא קיבלה? מה? ואל אישך תשוקתך והוא ימשול בך. אתה בעצם הבוס שלה, קנית אותה, אתה הבעל, אתה המילה האחרונה שזה מגיע לכסף לפי התורה. אפילו מה שהיא מרוויחה שייך לך. זאת אומרת, היא תחת הפיקוד שלך, ואתה נתת לה לפרוק את הבוס הזה מהראש. הנה, קחי, אני סומך עלייך. אין לך מפקד, אין לך בוס. זאת אומרת, ביטלת ממנה את הכללה שלה, ואלי שר תשוקתר, והוא ימשול בך, החלק השני של המשוואה. והוא ימשול בך. הוא כבר לא מושל בה. היא חופשית. כיוון שאתה ביטלת את הממשלה שלך עליה, והיא עכשיו ירד ממנה העול הזה, אני מוריד ממך את הכללה שלך, בזעת הפך תאכל לחם. מידה כנגד מידה. כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל שעה. מגיע לך, אתה צודק. תלך, תלחם, תרוויח. זה שלך, התורה אומרת, אתה צודק. לך לבית דין, תלחם, תתווכח, עצבים, מתח, הכל, תשיג. או, תגיד לי, השם, אתה הבוס. מה שמגיע לי, תתן לי מה שלא עזוב, לא רוצה ללכת ללחם עליו. זה מדרגה. כמה אנשים מוכנים למחול, נתנו למישהו הלוואה, ברח. ברח. נו מה? הרש לפני סיום, תשמעו מה כותב המסילת ישרים. אומר הרמח"ל בפרק י"ט, שהוא מדבר על אהבת השם, השמחה הוא עיקר גדול בעבודת השם. שתהיה עומד ומתפלל להתפלל, יהיה ליבך שמח עליך, שאתה מתפלל לאלוקים, שאין כמוהו. זו זכות גדולה לעמוד עכשיו לפני השם, וזה מובטח שהשם שומע אותך ומתייחס למה שאתה אומר עכשיו. זו פגישה one on one, פגישה אישית. כי זאת היא השמחה האמיתית, שיהיה ליבו של אדם עליז, על שהוא זוכה לעבוד לפני האדון יתברך, שאין כמוהו, ולעסוק בתורתו ובמצוותיו שהם שלמות האמיתית, והיקר הנצחי. ואמר שלמה במשל, החוכמה מושכני אחריך נרוצה, הביאני המלך חדריו. השם הכניס אותי לחדר שינה שלו כביכול. איך אתה יודע שרב סומך על התלמיד הזה ואוהב אותו הכי הרבה מכל התלמידים? שהוא מסכים להכניס אותו אליו לחדרים הפנימיים של הבית, אפילו בוא בוא תעזור לי, יש לי משהו בחדר שינה. הוא לא מכניס כל תלמיד לחדר שינה שלו. אלא את מי הוא מכניס? מישהו הכי הרבה בוטח אותו בו ואוהב אותו. אז מה שלמה אומר? מושכני אחריך, השם, אם אתה תמשוך אותנו אחריך, אנחנו נרוץ בכל התשוקה. הביאני המלך חדריו, השם הכניס אותי לארמונות שלו, לסודות שלו. מה הכוונה? לתורה שלו. גילה לנו את כל הסודות, נתן לנו תורתו וכו'. זה דבר גדול מאוד. גם דע כי העושה מצווה, זה דברי הארי הקדוש. אין מספיק לו במה שיעשה אותה, שהרי מצינו בדברי חז"ל שאמרו במסכת קידושין עמוד למתת,
כל העושה מצווה אחת מטיבים לו ומעריכים לו ימיו. והנה ראינו כמה וכמה מצוות שעושים בני אדם ואינם מתקייבים דברי חז"ל, חס ושלום. בעניין גודל שכרם, אפילו בעולם הזה, לא חיים חיים ארוכים. אומרים שמעריכים לו את חייו, אז מה קרה פה, כן? אבל השורש שהכל נשען עליו, הוא שבעשיית המצווה, אל יחשוב שהיא עליו כמסע, עול, אוף, עוד פעם, אוי, עוד פעם, אוי, אוי, ככה הוא חושב בראש. עוד פעם תהילים, עוד פעם תפילה, עוד פעם לקום, עוד פעם להכין סעודת שבת לכל האורחים. עוד פעם עכשיו בחום הזה ללבוש את הכיסוי ראש. ברגע שאדם ככה חושב, עוד פעם עכשיו אומרים לי להישאר במדרשייה. אני רוצה לחזור לברוקלין. רוצה לחזור לעולם הבלוף. שם זה אקשן. אינטרטיינינג. יש לי חברים, חברות, משפחה, שכנים. קשה, עוד לא מצאתי עבודה. ביג דיל, מה, אז מה? מה, השם לא יודע? הוא יודע, ככה הוא רוצה שתהיה פה, שתשמע שיעורי תורה, שתבוא, שתעשה פה שבתות, זהו זה. וזה רק בעתיד, הרבה שבאו למדרשיה ולישיבה, לקח להם לפעמים שנים להבין כמה זה היה צעד נכון. כמה, זה משנה לאדם את כל החיים. כמה יצאו מהישיבה פה ומהמדרשיות שהיו פה במשך השנים, כמה יצאו אנשים גדולים. יש רבנים הכי חשובים בארץ יצאו פה מהישיבה, אתם יודעים את זה? הרב בוחבוט והרב יגאל כהן היה פה במונסי ועוד כמה חשובים, יש הרבה הרבה, אביחי והרב אשר והרבנים מזרחי. אני פגשתי, הרב בחרה בא אלינו הבית, אמא שלי הייתה אצלי והוא בא למצוא אותה, ואמרתי לה, הרב, אני שמעתי איזה דרשה מאיזה מישהו, איזה רב, אתה מוכרח לקרוא לו לישיבה, הוא ממש ישנה לך את הישיבה. שואל אותי איך קוראים לו, אז הוא אמר לי, הרב יוסף מזרחי. אז הוא אמר לי, התלמיד שלנו, הוא שלנו. יפה על התמימות שלך, שלא ידעת. אחי שם כבר כמה שנים? 17 שנה? 18? כמה? אמר לו להגיד שיעור. אחי כמעט 17 שנה שם כבר. הוא אמר לי, אחי, הוא מגיד שיעור אצלנו. נכון. 17 שנה הוא מלמד שם כבר, כן. יש לכם סיעת הנשמעה מיוחדת, זה לא דבר פשוט. ברוך השם, כל אחד ותפקידו בעולם, השם עוזר לפי זה. טוב, ממש נסיים במשפט האחרון, ואם יש לכם קצת שאלות, השורש שהכל נשען עליו, אומר הארי הקדוש, שבעשיית המצווה, אל יחשוב שהיא מסע עליו, הוא ממהר להסירה מעליו. תמיד יחשוב, זה זכות שיש לי עכשיו את ההזדמנות לעשות את זה. ככה לחשוב על המצוות. יחשוב בשכלו כאילו בעשותה אותה המצווה ירוויח אלפי אלפים דינרי זהב, מה שנקרא מיליונים, ויהיה שמח בעשיית אותו מצווה שאין לה קץ, בשמחה שאין לה קץ, מלב ומנפש ובחשק גדול, כאילו ממש בפועל משלמים לו עכשיו הון של דינרי זהב. ואם יעשה את אותה מצווה בשמחה ככה כמו שהארי ממליץ, זה סוד הפסוק, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה וטוב לבב. וזה הסוד שאנחנו רואים, כפי גודל שמחתו באמת ובטוב לבב הפנימי, כך יזכה לקבל את האור העליון. ואם יתמיד בזה, אין ספק שתשרה עליו רוח הקודש. שומעים? השגת החוכמה ומידת עצבות מגונה עד מאוד. שומעים? ובפרט להשיג חוכמה והשגה, אין לך דבר שמונע יותר מעצבות. למה את מדוקת? קשה, אין לנו לרנט, הילד לא יתקבל, חסר בעיות, אם תתחיל לחשוב על כל הצרות שלה, לא יהיה דקה בחיים שאדם יוכל לחייך. אומר לך, ג'מה, איפה האמונה שלך? כל העולם הזה, זה הכל ניסיונות, מה? כי מנסה השם אתכם, כתוב מפורש, למען ענותך, לנסותך. אני מנסה, מענה אותך לפעמים, מענה אותך, מענה את הבן אדם. יש כאן אנשים סובלים מסורי מוות פה, פה בעיר הזאת. איסורים, זה חולה, זה עם השידוך, זה מה, דברים נוראים.
למען ענותך לנסותך, לראות את אשר בלבבך, אז תשמור מצוותיו אם לא. במצב הזה אני רוצה לראות אם תשמור מצוות. אם בעל לא טוב, אם אישה לא טובה, אם ילד שאוכל לך את הלב, אם בוס שכל רגע מאיים עליך ומדכא אותך ומייאש אותך. זה עכשיו, אני פה רוצה לראות אותך. אתה תברח מזה? לא עמדת בניסיון. הכל צריך להתחיל מחדש. עוד פעם יגלגל אותך, הכל מחדש, עוד פעם תגדל, תינוק, בר מיץ, הכל מההתחלה. למה? אתה לא יכול לברוח, זה הניסיון שלך. מה אתה מקנה בעשיר ההוא שנוסע באיזה רולס רויס? אתה יודע את הצרות שלו? חסר לו בעיות? אני אומר לכם, באים אליי העשירים האלה, אני הולך לטייל בעולם, אני מפגש עם העשירי טבע לפעמים. אנשים שכולם מכירים אותם, הם מאוד מפורסמים בכסף שלהם. ותראו איזה צרות יש להם. הרבה מהם, אחד כבר ניסה 3 פעמים להתאבד. יש לו את החברה הכי גדולה באמריקה לאיזה, באיזה תחום. מה חסר לו? יש לו בתים, משרתים, אנשים, ילדים, נשואים. לכאורה, כל אחד שרואה אותו היה מקנה בו מיד. ומה? 3 פעמים ניסה להתאבד והשם לא נתן לו למות. שומעים? זאת אומרת, הוא מבחינתו כבר מזמן היה מת. אז דברים שלא נתפסים בשכל. אדם חרדי שהשם נתן לו הון של כסף והכל ורוצה להתאבד? איך זה הדבר שנתפס בסך? אלא מה, רואים שאנשים לא יכולים לקבל את המשברים ואת הניסיונות בגלל שהם לא מבינים שזה מה שהשם רוצה. אם השם היה בא ואומר לאדם, איציק, ממחר אני מכניס אותך לחודש של ייסורי מוות. כאבים, ניתוח, זריקות, צרות, אבל אל תדאג בני. אני מבטיח לך שזה לטובתך, אתה סומך עליי? מה היה אומר איציק? בטח השם, בטח, אין בעיה. איפה אני צריך ללכת מחר? הנה, בית חולים, כך וכך, תתייצב שם ב8 בבוקר לך. היה רץ לשם, מרוב שמחה. מה אתה שמח? הולכים לשחוט אותך עכשיו. חותכים לך את החזה, ניתוח לב. מה? השם אמר לי, זה טובתי, אמרנו, אני רגוע. אבל זה שכתוב את זה בתורה, זה שוכחי. זה גם להשם. לא שמעתי באוזניים. זה האמונה, הבנתם? ברגע שהאמונה היא עולה, הכל מוחשי, אז זה כמו שהשם נותן לך פקודות. זה בכלל, אני לא מסתכל על זה כתורה. זה עכשיו השם אמר לי, לך לשם, לך לשם, אל תדאג, הכל לטובתך. מה אני דואג? אבל אני לא מתחתן, גם זה לטובה. מאיפה אתה יודע? יש למשל, נגיד, אחת עד גיל 30 היא לא מתחתנת, נגיד. לא הולך לה, לא יודע, נפתה, לא הלך, לא הלך. בת 30 כבר, אז היא מיואשת. חברות שלי התחתנו גיל 21, מאיפה את יודעת? אולי השם לא רוצה שיהיה לך הרבה ילדים. אם תתחתני גיל 21, יהיה לך 17 ילדים. 15, 13, לא יודע כמה. השם רוצה שיהיה לך 3 ילדים. זהו זה. זה התיקון שלך. אז הוא מחכה, גיל 30 ומשהו תתחתני, עד גיל 40 ומשהו, יהיה לך 3-4 ילדים, זהו. אתה לא יכול לדעת מה החשבונות של השם. חוץ מזה, אולי בגלגול שעבר היית אישה מרשעת, וואה. עינת את הבעל הראשון והשני, ואולי גם השלישי, את הנשמה הוצאת להם. מה השם אמר? קום שלח אותך לגיהנום שמה, אני שולח אותך, נותן לך 10 שנים של עוגמת נפש, את רואה שידוכים לא מצליחים, כפרת אבונות. אז היא עכשיו מדוקת. אבל אם השם אבא אומר לה, את רוצה לראות למה את מתעכבת בשידוך? לוחץ לפליי על הוידאו. פתאום היא רואה את עצמה מקללת את בעלה, משפילה אותו. טוב, טוב, לא עם, לא עם הגרזן. איי, איי. מה, זה הייתי אני? כן, זה הייתה. פתאום היא רואה עכשיו איזה אחד אחר, איזה אברך, בא עם הגמרה. למה באת כזה מאוחר? היה לנו שיעור. אני לא מרשה לך עוד פעם. צועקת, מטלפנת. בוא הנה הביתה כבר. הוא רץ, מסכן, מה קרה? זרקו אותו מהישיבה בגללה. אומרים לנו, ראית מה עשית? רואים שהייתה אימא קריזיונרית, צועקת, זורקת דברים. עכשיו אומרים לה, 10 שנים עיכוב בשידוך. אומרת, וואו, יצאתי בזול. מה היא אומרת? מכילה, אבל אני אגיד לך דוגרי, אפילו 30 שנה עיכוב מגיע לי. והיא גם לא תפקה יותר. למה? כי אנשים לא מבינים על מה הם נאנשים. זה הכל חשבונות שמיים, רק מה, אין הבנה. חושבים שזה מקרה, אז ממילא נכנסים לעצבות. בקיצור, מסקנה סופית מהשיעור פה. איך מגיעים לשמחה? מעלים את האמונה ומורידים את הגאווה. זה הסוד.
מתחזקים כל הזמן דרשות על אמונה, כל יום דרשות על אמונה. איך מורידים את הענווה המורידים? איך מעלים את הענווה? כל הזמן מבינים כמה השם שונא גאוותנים. הכנעה. הכנעה. זאת אומרת, תראה, ברגע שעכשיו אדם לא מבין שהשם שונא גאוותנים, אז אין לו אינטרס להיות ענב. כבר אכפת לי להתגאות, נותנים לי כבוד. אבל ברגע שאדם מבין שעכשיו כל פעם שהוא מתגאה, השם מסתכל עליו בבוז. אז עכשיו זה כבר לא נעים אחרי כמה זמן. עוד פעם, אבל זה צריך כל הזמן לימוד יסודי. הוא יכול להתגאות ולהגיד, אבל זה מהקדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא עשה לי. קודם כל, אסור בכלל להתגאות. אין שום רשות להתגאות. בשום, אפילו בן אדם עשה הכל, אפילו בן אדם בנה ישיבה, בנה הכל, אסור לו בכלל להחזיק טובה לעצמו. לא, הוא אומר, אבל בזכות הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עזר, הוא תמיד מזכיר אותו. אז אני אומר, אם לא יודעים שזהו, עדיף שזה יישאר בעילום שם. שכר שלו הרבה יותר גדול. יש אחד באיזו ישיבה בארץ, 20 שנה הביא סוכר. כל שבוע הביא שק של סוכר, וכולם מתים לדעת מי מביא כאן סוכר. כל אחד שואל את השני, זה אתה מביא? לא, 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 לא. אין, אז למה מצלמות עדיין? איך שהוא היה בא, או באמצע הלילה, או מוקדם בבוקר, לפני שבאים, שם שם סוכר בפינה של הקפה ושל התה. 20 שנה, עד ששמו מצלמה, קלטו שזהו. שיוסיפו מצלמות, אמרו לו, מה, אתה 20 שנה מביא לנו סוכר? שואלים מי מביא סוכר, אתה עושה את עצמך ככה? אומר, מה, אני צריך להתגאות שאני בזכותי מביא לכם סוכר? אני רוצה לתת צדקה, אני יודע, אנשים צריכים קפה, הם לומדים, הם עייפים, הקפה מעורר אותם, צריכים סוכר, אני שם סוכר, זהו. זה מדרגה. יש כאלה מביאים פעם אחת סוכר, 30 שנה אומרים, אל תשכחו שאני הבאתי סוכר. בזכותי אתה הרב, למה? הבאתי סוכר לפני 20 שנה. יש כאלה גם, מחפשים כל הזמן, acknowledgement, שישפכו אותם. פעם איזה עשיר אמר לי, אני מוכן לתת לך כסף, אבל לא לדיסקים. אם יש לך בניין, תגיד לי, אני אתן לך לבניין. אמרתי לו, אין לי בניין, חבל לבזבז כסף על בניין. רוצים רק לדיסקים. אומר לי, אבל הדיסקים לא מועיל לי, אני צריך בניין, שיהיה איפה לשים שם. בלי בושה. רוצה לשים את השם. אמרתי לו, אפשר לשים את השם שלך על הדיסקים. הוא לא שכנע אותו. זה בניין שאחרי מותו, כולם יעברו ויראו פאונדיישן של מיסטר כך וכך. הבנתם? רוצה בניין. אבל זה לא מה שהשם רוצה. אחרת הם לא היו נותנים וככה הם נותנים. ברור. מה? אם לא היה גאווה, לא היה בכלל צדקות כמעט. 90% לא היה ישיבות, לא היה בתי כנסת. מה שמניע זה, תראו בעליות לתורה, איך כולם צועקים, זה. הרבה מזה זה מתוך כבוד. למה בן אדם צועק? אם עכשיו בן אדם היה צריך לתת לישיבה בעילום שם, לזרוק מזומן ב... תיבת דואר של הרב, בלי שידעו שזה הוא. כמה כאלה עושים את זה? בודדים. כולם דואגים שידעו שזה מהם. יש פה שאלה לבחורה, היא אומרת שאם כתוב על בניין, את השם של הבן אדם, אז מה זה אומר? שהוא לא מקבל על זה שכר? מקבל, מקבל שכר, ודאי שמקבל. אבל מורידים לו את הכבוד שקיבל על זה. זה עושה לו כבוד. למשל, אתן לך דוגמה. אני פעם עזרתי לבן אדם אחד, רק בגלל ששמעתי עליו סיפור. מה היה הסיפור? שמעתי סיפור, תשמעו טוב, אני הייתי פעם בסמינר, לפני הרבה שנים, זה היה אולי 18 שנה, משהו כזה, באיזה סמינר בניו ג'רזי הייתי, היה ערב שבת, עוד שעה שבת, הגיעו 6 בחורים ישראלים חילונים, עם תיקים, הגיעו לשם, במזכירה בפתח של המלון, שלום מי אתם, אתם רשומים, שלח אותנו בן אדם בשם כך וכך, אומרים נו בסדר, אבל הוא אמר לכם שזה עולה $250 כל אחד, אז הם אמרו, לא, לא ידענו שזה עולה כסף. שכנע אותנו לבוא, אנחנו עובדים אצלו, זה וזה. אז היא אמרה, אולי אמר לכם שעולה כסף? מה עכשיו היא תעשה? עוד מעט שבת, היא לא יכולה לשלוח אותם חזרה. נסיעה של יותר משעה. התקשרה לבן אדם הזה, ואני עומד לידיו, ורואה את כל המעשה. אמרה לו, מה, אתה לא אמרת להם שעולה כסף? אומר, למה, כמה עולה, כמה? אמרה לו, כולם ביחד, לא יודע, $1,000, $1,500. אמר לה, אין בעיה, אני משלם עליהם. העיקר שיכנסו לסמינר, אני משלם, בסדר. והכניס אותם לסמינר. אחרי כמה זמן בא לי איזה מקרה עם הבן אדם הזה, אני ראיתי שהבן אדם הזה אכפת לו להחזיר יהודים בתשובה, מוכן לשלוח אותם, לשלם עליהם, אז זה הועיל לו. עכשיו, אם אתם רואים מה זה, שעכשיו אתה עושה משהו וזה מתפרסם, אנשים מחזיקים לך על זה טובה ויוצא לך מזה טובות הנאה.
את הטובות הנאה האלה, הקדוש ברוך הוא מוריד לך. זה מתי? שאתה רצית שזה יתפרסם. דאגת, תדאגו לכתוב שזה ממני. תשימו את השם שלי. אבל אם זה יתפרסם בלי שתרצה, לא מוריד לך השם כלום. ככה השם רצה. גם שיהיה לך כבוד מזה וטובות הנאה בעולם הזה, וגם בעולם הבא תקבל את מלוא השכר. אבל אם אתה מבקש את השם שלך על זה, הזוהר אומר שזה מוריד לך את רוב השכר. למה? כי הוא עושה את זה בשביל טובות הנאה אישיות, לא בגלל המצווה. עובדה שאם אומרים לו, לא יכולים לשים את השם שלך. היה פה מעשה פה בבית דוד. בית דוד, לא? זה אחד הישיבות החשובות פה, לא? היה מעשה בזמנו של הרב יעקב קמינצקי זצ"ל. שבית דוד החליטו לעבור למקום הגדול, איפה שהם נמצאים היום. הם לפני זה היו במקום קטן. או שהיה מקום קטן ורצו להגדיל את המקום. בא איזה אחד יהודי שנשוי לגויה. ואמר היהודי הזה שנשוי לגויה, אני מוכן לתת לכם את כל הכסף במכה, לא צריכים לרוץ, לאסוף כספים, חודשים, אני נותן לכם צ'ק אחד על הכל. אבל אני רוצה שתרשמו את השם שלי על הבניין. באו לרב יעקב קמינצקי זצ"ל, אמרו לו, כבוד הרב, יש אחד מוכן לתת כל הכסף, נשוי לגויה, מה נעשה? אמר, אסור, אסור לשים את השם שלו על הבניין, זה חילול השם. איך, מה, כל היהודים הצדיקים בעיר הזאת, דווקא ממנו צריכים לקבל את הכסף? תפתחו בהשם, יבוא הכסף ממקור ישר. חזרו לאותו אחד, אמרו לו, מכילה, אנחנו מודים לך מאוד, תודה רבה שאתה הסכמת וזה, אבל תבין אותנו, אנחנו הולכים לפי התורה, אנחנו לא יכולים לכתוב שם של בן אדם שכולם יודעים שהוא נשוי לנוכרית, זה חילול השם, מה יגידו הבריות, וזה לא כבוד. תודה רבה, אנחנו באמת מעריכים את זה, אבל לא יכולים לכתוב את השם שלך על הבניין. הוא חשב ככה, אמר, תראה, הם צודקים, יש להם טענה. חזר אליהם, אמר, אין בעיה. אני מוכן שלא תשימו את השם שלי על הבניין. אני עדיין אתן לכם את הכסף. חזרו לרב יעקב קמינצקי, אמר להם, עכשיו, אני לא יכול להגיד לכם אסור, כי עכשיו מותר. מקבלים, גם מאנשים כאלה מקבלים צדקה. אבל אני אישית הייתי מעדיף לקבל את הצדקה מאנשים שומרי תורה או מצוות. זו ישיבה שמלמדים תורה שם לילדים. והם אמרו, נפתח בהשם, לא ניקח ממנו. אמרו לו, תודה רבה, מודים לך על הכל, תהיה בריא, תה. הלכו, אספו, השיגו איכשהו את הכסף. אבל לפחות השיגו את זה מהרבה אנשים שהם שומרי שבת, שומרי תורה, שומרי מצוות, והקימו את הישיבה ומאז היא רק גדלה. אז הנה לכם דוגמה, פה במקרה הזה לפחות יאמר לזכותו של אותו אחד, שהוא הסכים לתת גם בלי שהשם שלו יהיה. רק מה הם כנראה אולי הרב חשב, בכל זאת, אפילו אם לא יכתבו את השם שלו, סופו של דבר הוא כבר יפרסם את זה. הוא יגיד, בזכותי יש את בית דוד. מי אתה? מה בזכותך? אתה בכלל שומר שבת. אני נתתי את הצ'ק, הנה בואו תראו. ואם זה בכלל היום בעידן האינטרנט, הוא כבר היה מפרסם את זה בכל העולם, מראה תמונה של הצ'ק. נתתי, אני יודע, $1,000,000, לא יודע כמה. בסופו של דבר, הדבר הזה היה מתפרסם, אם זה היה לבניין או לא אם זה היה בניין. והם זכו שקיבלו את זה ממקור כשר וכו', וככה היה המעשה של הסיפור. עוד שאלות לפני שמסיימים? תודה רבה, שבוע טוב, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.